זה קשה להיות אלוהים, את רק ניסית לנסות כבר תראי מה קרה לך. נכון, זה סרט כזה. אה? יש סרט שמישהו מבקש ואז הוא רוצה... עם ג'ים קרי. כן, חמוד אלוהים. כן. שהוא אומר, אני רוצה להיות אלוהים, הייתי עושה את זה אחרת. הוא לא בא תהיה אלוהים, ואז הוא חוטף כזה כאב ראש, אומר, עזוב, לא רוצה שהוא יעשה משהו אחרי שהוא עושה. יש לזה השלכות. כן, אבל... רגע, חכי, חכי, סבלנות, שנייה, תראי, מההתחלה. אם את חושבת שיש מטרה להיות אלוהים, ולהיות אלוהים זה נשמע מגניב כזה, אוקיי? לא, זה נשמע מגניב. לא, זה נשמע מגניב לפחות. אלוהים. עכשיו, מה זה אלוהים? כשאנשים מדברים על אלוהים, הם מדמיינים מישהו שיש לו הרבה יכולות, הוא יכול לעשות הכל וכל מיני כאלה. למרות שאם תסתכלי עמוק מה את רוצה, לא היית מסרבת שיהיה לך יכולת לשלוט בהכל, אוקיי? כי אתה יודע, את אפילו מנסה כל הזמן להגדיל את היכולות שלך. אבל בכל מקרה, אם את חושבת שזאת המטרה, אז ברגע שאת מנסה, את אומרת, עזוב, מה אני צריכה את זה? תראה, מה עכשיו זה מסובך, זה... כמו נגיד להיות ראש ממשלה, כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה, נניח, זה נראה ככה, רוצה כבוד, ורוצה זה, ורוצה זה. ואז אומרים לו, טוב, בוא תיקח עכשיו את המשימות שלו. אומר, עזוב, לא רוצה ראש ממשלה, עזוב אותי. תן לו שהוא יחליט, שעושה מה שהוא רוצה. עכשיו, הכל מתחיל מכאן, אוקיי? הכל מתחיל מכאן, ש... את חושבת שיש איזו מטרה להיות עם סופר פאוורס, כאילו עם כוחות על, ואז את אומרת, מה אני צריכה את זה? תראה איזה כאב רוזה מביא. לא, רגע, אני רוצה להגיד משהו. כן, מטרה להיות אלוהים. מי החליט שהמטרה זה להיות אלוהים? אז זה שאני מחפשת שיהיו לי כוחות על, זה לא ממש מדויק. כי אני רוצה להיות אלוהים בלי לדעת מה אני רוצה. כאילו, זה מה שאני שואלת. אני בכלל לא יודעת מה זה. זה מה שנראה לי, כאילו... תקשיבי לי, שנייה. תקשיבי. בוא נלך עוד אחד אחורה. מה ההבדל בין משוגע לחכם? על פי בני האדם, מה ההבדל בין משוגע לחכם? שהמשוגע לא מאמין במה שהחכמים מאמינים. זה ההבדל. מה הופך את המשוגע למשוגע? שהוא לא מאמין מה שכולם מאמינים. זאת אומרת, אם כולם מאמינים שצריך ללכת על שתיים, והוא הולך על ארבע, אומרים המשוגע. מי החליט? אולי הוא הנורמלי ואתה המשוגע? הוא לא מאמין. Okay. עכשיו, יש לך... עכשיו, את לא חושבת... שאת נחשבת למשוגעת ברמה החברתית, את לא חושבת שאת נחשבת לזה, למה? כי נראה לך שהתנהגות שלך נורמטיבית יחסית. יחסית. עכשיו, ברגע שבנם שואל את עצמו, האם באמת יש הבדל בין יש לאין? עכשיו, אם הוא שואל את זה ברצינות, הוא מרגיש שהוא הולך להשתגע. למה? כי כל מי שאתה, זה בגלל מה שאתה מבדיל בין יש לאין. זאת אומרת, פה יש, פה אין, פה יש, פה אין. אוקיי, עכשיו, ברגע שבן אדם שואל את עצמו, סתם דוגמה, נגיד בן אדם אומר לעצמו, בוא נגיד ניקח כסף אפילו, ואת אומר לעצמך, מה, זה באמת משנה אם יש לי או אין לי כסף? סתם שאלה טריוויאלית כזאת. עכשיו, אם את שואלת איזו שאלה פילוסופית, אז את נותנת תשובה פילוסופית וזה נגמר העניין. אבל אם את שואלת באמת, רגע, זה באמת משנה אם יש לי כסף או לא, ואת באמת שואלת את זה, אז את, ואת פתאום הראש לא אומר לך, רגע, אולי זה לא משנה בכלל. אולי זה לא משנה בכלל. אז את פתאום אחרי לחץ, זאת אומרת, רגע, מה, אני עומד להשתגע, אולי אני אקח את כל מה שיש לי ואני אזרוק פתאום, כי זה לא משנה, אולי אני פתאום אשרוף את כל מה שיש לי, אני יכולה להשתגע מזה, אוקיי? ואז מה שקורה, שאת אומרת, אז מה אני עכשיו צריכה את הכאב ראש הזה, תן לי להישאר איפה שאני וזהו. לא, זה פחות או יותר הסיפור. אני מחפשת כאילו דלת אחרת, אני מחפשת כיוון אחר, שיהיה לי יותר קל... כאילו כשאמרת, כשאני אומרת, אולי אני לא צריכה להיות אלוהים. רגע, זה קודם כל מה שקורה אצלך כרגע. את כאילו, מה שאני מבין אותך, את כאילו אומרת, יש איזו מטרה להגיע. אמרו שיש איזו מטרה, אמרו שהדבר הכי טוב בעולם זה להיות אלוהים. אמרו גם, כן, שכדי להגיע לשם צריך לשאול, האם באמת יש הבדל בין יש להם, זה מה שאמרו. ואז אמרת, וואלה, זה מגניב, בוא ננסה, בוא נראה, בוא ננסה. ואז את אומרת, לא את, הוא. בסדר? עלייך לא מדובר. מגניב. זה אצל כולם אותו דבר. מגניב לי, כאילו, כל הנושא הזה. תקשיבי רגע, זה אצל כולם אותו דבר. זה לא אצלך שונה, זה כולם אותו דבר. ואז בן אדם מנסה, ואז הוא מנסה לחפש את האמת. הוא אומר, בוא נראה מה האמת. אני קם בבוקר לעבוד, בוא נראה את האמת. זה משנה או לא משנה. ואז פתאום הוא אומר, רגע, אולי זה לא משנה בכלל. ואז הוא אומר, גם אני הולך להשתגע, מה קורה פה? עזוב אותי, לא רוצה... עכשיו, ומה האמת באמת? מה האמת באמת? יש פה כמה אמיתות. קודם כל, אם בן אדם יבדוק מה הוא באמת מחפש, אז הוא יראה שבסופו של דבר מה שהוא מחפש, גם זה לא מדויק, אז הוא יראה שמה שהוא מחפש זה להיות אלוהים. כאילו, אם בן אדם יבדוק מה את בעצם מחפשת, עכשיו נגיד שהיית יכולה לקבל העלאה במשכורת, נגיד, כפול משכורת, היית רוצה שיתנו לך, אין, את לא צריכה לעשות כלום, נותנים לך כפול משכורת. היית רוצה או לא, את אומרת, לא צריך כפול משכורת. מה היית אומרת? תביא כפול, נכון? הגיוני? עכשיו באים אלייך בבוקר. זה במקומה, כאילו. אמרתי, בלי ככה, סתם באים לתת לי. נו, בבקשה, למה לא? רגע, למה לא? את אומרת, כן, תתנו.
אם אפשר גם אטרואקטיבית. בריבוע. באים אלייך, אומרים לך, גברת, אנחנו החלטנו לתת לך עליו המשכובת אם את רוצה. אם לא, לא ניתן לך. את רוצה? את לוקחת? את אומרת, תתנו. בוודאי שניקח. יפה, למה? כי מה תעשי עם עוד כסף? כי למה? את רוצה שיהיה לך עוד כסף, נכון? מה תעשי איתו? שיהיה, אני יודעת מה. מה את יודעת? מה תעשי איתו? שבבנק ישחקו איתו. החליטו? בשביל הבנק בכלל את עושה את זה. יפה, אומרים לך עכשיו, אנחנו החלטנו, כל חודש אנחנו נותנים לך משכורת, לתת לך גם שקית של חול. את לוקחת את השקית של חול? את אומרת שיהיה, שקית של חול, של הילדים משחק. את אומרת שיהיה? על שקית של חול? אוקיי, אבל לא מבינה לאן את רוצה. אני שאלתי שאלה, שקית של חול, את גם אומרת שיהיה? שיהיה, אתה רוצה להביא לי שקית של חול? תביאו שקית של חול. את אומרת שיהיה או לא? מה היית צריכה שקית של חול? אל תביאו, נכון? אבל אם אומרים לך כפול המשכורת, את לוקחת, זה לא שיהיה, יש לך שימושים. אוקיי. עכשיו, מה היא צריכה עוד כסף? בשביל מה בן אדם צריך כסף? מה כסף נותן? מה כסף ייתן לך? מה, את צריכה לרפד את הכרית בבית? כסף נותן לך למלות רצונות. זאת אומרת שמה את רוצה בסופו של דבר? למלות רצונות. אין אפשרות לברוח מזה. מה את רוצה? את רוצה שיהיה לך כמה שיותר אפשרות למלא כמה שיותר רצונות. שזה אומר בסופו של דבר שמה היית רוצה? היית רוצה שיהיה לך שרבית קסמים. למה צריך ללכת לעבוד? עשי הוקוס פוקוס, יש חלב הוקוס פוקוס, אני שבע הוקוס פוקוס, זה הכל. עכשיו נותנים לך אפשרות, אומרים לך, קחי שרבית קסמים, מה, תעשי הוקוס פוקוס וזה קורה. את לא לוקחת את השרבית? למה לא? אוקיי, עכשיו את אומרת לא. לא. עכשיו את אומרת לא, אבל בעבודה שיהיה לך קשה, תגידי איפה, איפה השרביט, תביא את השרביט, יאללה, בוא נסגור את הפינה וזהו, תביא את השרביט. לא, אבל אני גם מבינה שאם יהיה לי שרביט כזאת, אז גם לא יהיה לי טעם בכלל לחיים, כאילו לא יהיה לי שום משחק. לא, רגע, אז קודם כל תעשי שרביט, אני רוצה שיהיה לי טעם לחיים. תעשי עם השרביט, אני גם רוצה שיהיה לי טעם לחיים, בלי להתאמץ, הכל. לוקח את השרביט. כן. יפה. זאת אומרת, אני יכולה בשרביט גם להשאיר את החיסרון שלי, אז כן? תפס לעשות מה שאת רוצה בשרביט, הכל. למה לא? אוקיי, בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד זה כזה דבר. קודם כל עובדתית, כל בן אדם, אלוהים, מייצג אצל רוב בני האדם ישות שיש לה יכולת אינסופית, וכל בני האדם היו שמחים שתהיה להם כמה שיותר יכולת. עכשיו, זו דרך אחת להסתכל על זה. עכשיו, מהדרך הזאת, אני המצאתי המצאה, אני נגיד, באתי, המצאתי המצאה. מה המצאת? אמרתי לך, את רוצה להיות אלוהים? תשאלי אם יש הבדל בין יש להן. עכשיו, יש מישהו, יש לנו בן אדם אחר שהמציא המצאה אחרת. אמר, את רוצה להיות אלוהים? תעבדי יותר. אם תעבדי יותר, יהיה לך יותר כסף, תתקרבי יותר לאלוהים. כאילו, רוב האנשים בעולם חושבים שכדי להיות אלוהים, שיהיה לך יכולת אינסופית, אתה צריך לעשות דברים אחרים. אתה רוצה להיות אלוהים? לך לחדר כושר, לך יותר כוח, תרגיש שאתה יותר אלוהים. כאילו, בצורה הגיונית. פתאום בא אליעד, אמר, תקשיבי, אתה יודע, את רוצה להיות אלוהים? לכי תשאלי אם יש הבדל בין יש להן. מה זה קשור בכלל? עכשיו, אז מה זה קשור? זה לא כל כך ברור. ואז כשזה לא כל כך ברור, וזה גם קשה לשאול אם יש הבדל בין יש להן, כי את יכולה להשתגע, את אומרת, עזוב, מי צריך את זה בכלל? אני לא אומר שאת אומרת את זה, אבל פי גדול, כאילו. המוח גם אומר את זה. זאת אומרת שלו יצויר, שהיית מבינה מה את רוצה מול עצמך, ולו יצויר שהיית מבינה שהדרך היחידה להשיג את זה באמצעות שתשאלי האם יש הבדל בין יש להן, אז היית עושה את זה בכל מחיר. זאת אומרת, במילים אחרות, הסיבה שקשה לך לעשות דברים מסוימים זה בגלל שאת לא בדיוק הבנת למה את עושה אותם ואיך הם אמורים לעזור לך. כאילו, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאת, יש לך נגיד, מריבה עם הילד שלך, נניח, אוקיי? ואז את אומרת, טוב, בוא נבדוק מה האמת. הוא באמת התכוון לזה? הוא לא באמת התכוון לזה. אני באמת ככה רציתי או לא רציתי? זה נראה לך הגיוני. כאילו, את אומרת, וואלה, הבנתי שצריך לבדוק את האמת, הבנתי גם איך זה עוזר לי. בוא ניישם את זה, נכון? כאילו בדברים האלה כאילו, את אומרת, וואלה, הבנתי שיש לי בעיה, הבנתי שאם אני אבדוק את האמת, אני מגדילה את הסיכוי לפתור את הבעיה. בוא נברר, נכון? שמה כאילו את אומרת, אני רוצה לדעת האמת. נכון, אמת? כן. כי בבעיות כאלה, את מבינה איך הדרך מובילה לפתרון. אוקיי. אוקיי? לעומת זאת, אם את מציבה איזו מטרה של אני רוצה להיות אלוהים, שלא כל כך ברור לך שאת רוצה להגיע לשם בכלל, ומביאים לך דרך של, שנייה, מביאים לך דרך של בואי תשאלי. מה זה רוצה להיות אלוהים? כאילו, אני מחפשת את האמת. אם זה להיות אלוהים או זה להיות השטן, אני לא יודעת מה ההבדל. תמתיני, שנייה. לא את. אם בן אדם מציב לו מטרה, אני רוצה להיות אלוהים. ואז מציב לו שהוא לא יודע בדיוק מה זה אומר, הוא לא בטוח שהוא רוצה להיות אלוהים, אין לו מושג מה זה אומר. והוא מציב לו איזה דרך שאומר, את לך תשאלי אם יש הבדל בין יש להן, שגם זה לא כל כך ברור לו. מה זה אומר? איך לשאול? מה זה קשור? איך זה הוביל אותי לשם? אז אם זה קשה לו, אז הוא אומר, טוב, תקשיב, עזוב, זה קשה, אני גם לא רוצה אותו לאים, אני גם לא מבין איך זה מוביל לשם, עזוב אותי מהסיפור. קודם כל זה... עכשיו, אם בן אדם היה רוצה את האמת, באמת, אז בכלל אין שום שאלה. כי אם בן אדם אומר, אני רוצה לדעת את האמת,
מה שאתה שואל את עצמך, האם יש הבדל בין יש לאין, אתה בעצם רוצה לדעת האמת. אז מה זה משנה אם תשתגע, אם ישפזו אותך, אם תמות, אם זה, מה זה משנה? אבל זה לא קפיצה, זה כאילו... רגע, שנייה, לא, אני באתי להגיד, היא אמרה, אני רוצה את האמת, אבל אם היית רוצה את האמת, אז מלכתחילה לא הייתה שאלה. למה? כי אם בינם רוצה את האמת, אז מה זאת אומרת, אני מרגיש שכשאני מחפש... מה את אמרת בהתחלה? את אמרת, תראה, אני שואלת שאלה, וכשאני שואלת אותה באמת, אני מרגישה לחץ, אז אני לא רוצה לשאול את השאלה. למה? אבל אם את שואלת שאלה... לא, אז אני מנסה, אז אני מנסה להבין, אם אני שואלת את השאלה הזו ואני מרגישה לחץ, וכאילו... אז אני מחפשת כאילו את הקצה השני. אז אני אומרת, אולי באמת אני לא צריכה להיות, אולי אני לא רוצה להיות בכלל אלוהים, אולי יש הבדל... אבל מי אמר לך להיות אלוהים? מי אמר לך, תשאלי את השאלה כדי להיות אלוהים? לא, אבל אני אומרת, אולי אפשר להגיע לאמת גם מהקצה השני. איזה אמת? שיש הבדל בין יש לאין. לא, אפשר להגיע לאמת מהרבה צורות, אבל מה זה נקרא להגיע לאמת? את רוצה להאמין במשהו או את רוצה להבין משהו? אני רוצה להבין. אז להבין, צריך לשאול שאלה. מה זאת אומרת, אולי נגיד הפוך, צריך לשאול, לברר. אז אני שואלת, אז שאלתי. אז שאלתי, אולי דווקא אני צריכה להגיד שיש הבדל בין יש לאין. אז תשאלי, אולי יש הבדל, עד רבה. ואולי יש דבר כזה נפרדות. למה לא, למה לא? זה לא רע לשאול אולי נפרדות. ואז אני אומרת, באמת, כאילו, מה ההבדל, כאילו, בין אחדות ונפרדות, כאילו, איפה פה ה... זאת אומרת, איך, אולי אין הבדל גם ביניהם. אז... בקיצור, אני קצת מסתבכת עם עצמי קצת ב... בואי נלך אחד אחורה. מה הדבר שמלחיץ אותך? מה נגיד שאלת שמלחיץ אותך? אם יש הבדל בין יש לאין. לא, מה זה אומר אבל? מה זה אומר? זה שאלה... כי אני אתן לך דוגמה. נגיד עוד פעם, נגיד נחזור לבן שלך, נגיד שאומר לך משהו, ואת שואלת עצמך, אני בטוחה שהוא התכוון לזה בכלל, אולי הוא לא התכוון, אולי הוא רוצה להגיד לי משהו אחר. זה נקרא לחפש את האמת, את מבינה את השאלה, אוקיי? אבל כששאלת האם יש הבדל בין יש לאין, מה זה אומר לך בכלל השאלה הזאת? מה זה יש הבדל בין יש לאין? מה זה השאלה הזאת? איפה את מלבישה אותה? מה את עושה איתה? על כל דבר שאני עושה, על כל דבר שאני... מה לדוגמה, לדוגמה? על כל דבר, כאילו... לדוגמה, מעשן את סיגריה. אני יושבת בבית, אני מסתכלת על הטלוויזיה, רואה תוכנית בטלוויזיה. אני אומרת, אולי בכלל... אני לא רואה תוכנית בטלוויזיה. אבל זה מה זה נוגע לך השאלה הזאת? זה השאלה המעניינת. מה נוגע לך השאלה הזאת? למה שתשאלי שאלה כזאת? כי זה השאלה שיכולה לקרב אותי לאמת. זה השאלה שאני חושבת שיכולה לקרב אותי. שאני חושבת. שיכולה לקרב אותי לאמת. זו השאלה. אין שאלה אחרת. לדעתי, כרגע. אז מה האמת? שקודם כל זה נכון. אם אני רואה טלוויזיה, אומר, האם אני באמת רואה טלוויזיה? זו שאלה לגיטימית. אבל מה האמת? שהשאלה הזאת, יש שאלות מתחתיה ויש שאלות מעליה. נכון. זה לא הבדל בין השתי. בדיוק, הנה. והיא תראו מדבר על משהו אחר. פעם שלישית שאנחנו עכשיו עוברים... מה זה פעם שלישית? אתה זוכר שלישית? פעם שלושת אלפים. פעם שלישית לסשן שלנו. לא הבנתי. הוא משהו אומר לך שזה בכלל לא השאלה הנכונה. אני יודעת שזה לא שאלה נכונה. לא, בסדר, אבל תביני. אני יודעת שזה לא שאלה נכונה. אני יודעת שיש שאלה אחרת. עוד פעם, השאלה, האם יש... עוד פעם, בן אדם יושב לראות טלוויזיה, אוקיי? והוא שואל את עצמו, האם אני בטוח שיש מולי טלוויזיה? נניח, שאלה. אז מה ההבדל בין יש טלוויזיה ליש טלוויזיה? רגע, חכי רגע, שנייה, רגע, חכי, תמתיני סבלנות, שנייה. עכשיו, השאלה הזאת, יש שאלות מתחתיה ויש שאלות מעליה. מה זה שאלות מתחתיה? אני קודם כל אומר לך שיש הרבה שאלות מתחתיה שעוד לא שאלת. הדברים של היום יום. בוא נתחיל בזה שכשאת מדברת איתו, שתנסי לבדוק האם הבנת אותו נכון. לפני האם הבנת... תראי, בואי תראי, מי אמר לך שיש טלוויזיה? החושים שלך, נכון? לעומת זאת, כשהוא אומר לך משהו ואת מבינה אותו בצורה מסוימת, מי אמר לך שהבנת אותו נכון? לא החושים שלך, הדמיון שלך. אז את כאילו כבר קפצת, זה כמו, יש נגיד משקולת ששוקלת טון. יש משקולת ששוקלת 10 קילו, ויש משקולת ששוקלת 200. את הלכת למשקולת של ה-200. מה המשקולת של ה-10? לא הרמת. מה המשקולת של ה-10? אבל אתה אומר שכדאי להרים קודם כל ישר את ה-200. לא אמרתי את זה. אמרתי את הטון. מה שאני הבנתי... את הטון. מה שאני הבנתי... או את הטון, מה שאתה הלכי... לא, אמרתי לא. מה שאני הבנתי כאילו מהווידאו הקודם,
שאתה אומר, במקום להרים 10 קילו, 20 קילו, תלך ישר על העיקר, תלך ישר על הבסיס, תרים ישר את ה-200 קילו. לא אמרתי את זה. אז זה מה שאני הבנתי, שאתה אמרת מהווידאו הקודם. בשביל זה את פה. בשביל זה את פה. אז אמרתי שאם הכי גדול היה 200 קילו, תלכי להרים את ה-200 קילו, אבל זה לא הכי גדול 200 קילו. מה שאת מרימה זה לא 200 קילו. כאילו, זה לא הכי גדול. אם יצלח, סבבה. עוד פעם, יש שני דברים. קודם כל, ביום-יום, יש הרבה שאלות בנאליות שאותם צריך לשאול, שכדאי לשאול בשביל היום-יום, לפני שמתקדמים להיות סופרמן. אפשר, זה לא נגד, תכף אני אסביר לך איך להיות סופרמן, בסדר? אבל... קודם כל את השאלות הבנאליות, מישהו אומר לך משהו, האם אני בטוחה שהבנתי אותו נכון? עכשיו נגיד, אני מניח... אני עושה את זה. למה אתה חושב שאני לא עושה את זה? אני עושה את זה. אוקיי. אני לא חושב שאת לא עושה את זה, אני חושב ש... שנייה, אני חושב שאת עושה את זה. אני חושב, אבל אני מניח... אם לא היית עושה את זה, לא הייתי יכולה גם להגיע לשאלות היותר רציניות. שנייה. אני מניח שאת עושה את זה. אני אבל מניח, אני מניח... שאם אני אהיה לידך ואני אשמע אותך משוחחת סתם שיחת חולין, אני רואה שיש הרבה דברים שאת לא מדייקת, שאת מערבבת לי עובדות עם פירושים וכו' וכו'. שזה דרך אגב, אני אומר לכולם אני אומר פה, יש אנשים שלומדים פה הרבה זמן יחסית, אוקיי? ויכולים לדתם עליהם הרבה דקלומים, וקראו את הספר לא תלויים הרבה פעמים, ויש להם הרבה תיאוריות על החיים וכו' וכו'. והם אומרים, למה לא הגענו, למה לא הבנו, כל מיני דברים כאלה. אבל לפעמים כשאני פתאום שומע את הבן אדם מדבר איזה שיחת חולי, סתם על איזה נושא, מדבר על פוליטיקה, כלכלה, מזג האוויר, לא יודע, דברים כאלה, דברים מגילים, הוא לא מדייק, הוא שכח, כל מה שנימדו אותו תצמד להם את עובדות, פירושים, מחויב אפשרי, לא קיים. אז זה הסיבה שהבן אדם לא חווה עדיין את העניין. למה? כי כשרבי נחמן אמר לי לצורך העניין, הבנתי ממנו שאני צריך לצמד לאמת, מאותו רגע זה היה בהכל, כל מחשבה שעוברת לי בראש, כל נושא שחשבתי, אמרתי, חייב לדייק, זה נכון, זה לא נכון, כל נושא, לא רק בתחומים מסוימים, בכל התחומים. אז קודם כל, בפרקטיקה, בחיי היום-יום, אני מניח שאם אני אשמע אותך משוחחת שיחות חולין, אני אראה אותך מערבבת לעובדות עם פירושים. עכשיו, אני אדייק, או אני עוד יותר אדייק, זה לגיטימי שכשאת מדברת, שאת תדברי בצורה לא מדויקת. אבל אני מניח שאת גם לא חושבת מדויקת, לא חושבת מדויק. לדוגמה, נגיד שאת תגידי לנכדה שלך, נגיד תגידי לה, את צריכה לעשות שיעורים. עכשיו, את צריכה לעשות שיעורים, זה מחויב, אוקיי? עכשיו, מה האמת? שכשאת מדברת איתה, זה בסדר שתגידי לה, את צריכה לעשות שיעורים. השאלה היא, בראש שלך, את באמת, עוד נגיד, בוא נלך דוגמה אחרת. נגיד שאת ישנה, והיא עושה רעש, שאת אומרת לה, אל תעשי רעש, זה מפריע לי לישון. עכשיו, השאלה היא, כשאמרת לה את זה, האם את, זה בסדר שאת אומרת לה את זה, השאלה היא, תוך כדי שאמרת לה את זה, אם זכרת, זה גם לא משנה אם תעשי רעש ואני לא ישן. כאילו, זכרת את זה באמת? כאילו, זה נקרא להצמד לאמת, אוקיי? שכשאת אומרת לה, את עושה רעש, את מפריעה לי לישון, את באמת זוכרת בראש לחוקר, אבל גם אם תעשה רעש, את מפריעה לי לישון, זה בסדר. כאילו, זה לא משנה באמת. ואפילו יותר טוב תעשה רעש. את כל הזוויות, משהו כזה, אוקיי? אז קודם כל, בנושא הזה, זה נקרא השאלות היותר קטנות. לפני שאת שואלת לי אם יש קיר או אין קיר, קודם כל, כשדברים בסיסיים, כאילו, למה אני רוצה את זה? זה חייב, זה לא חייב, דברים בסיסיים. זה דבר ראשון. עכשיו, אם אנחנו הולכים בשאלה הגדולה ביותר, השאלה הגדולה ביותר זה לא אם אני רואה טלוויזיה, למרות שזו שאלה מגניבה, אוקיי? אבל זה לא שאלה גדולה ביותר. השאלה הגדולה ביותר, מה השאלה הגדולה ביותר? מה אתה יודע? לפי מה שאתה מבין. אני עכשיו אותו הזמן שעזרתי לי את הדברים שאליי. אתה שואל מה השאלה הגדולה ביותר? בטח. רגע, לפני כן, המשקולות הקטנות כולם הבינו? המשקולות הקטנות כולם הבינו, זה מדבר על היום-יום, בדברים הכי בנאליים. אתה רואה, נגיד לדוגמה, מישהו שואל אותך, תוך כמה זמן אתה מגיע? אתה מסתכל בווייז, כתוב 20 דקות. אתה אומר, אני מגיע תוך 20 דקות. אתה זכרת שזה 20 דקות לפי מה שכתוב בווייז, ויכול להיות שווייז מקולקל, זכרת את זה? אם לא זכרת את זה, לא נצמדת לאמת. בדברים הכי בנאליים. אתה אומר למישהו, נגיד לדוגמה, הכנת צהריים, ואתה, נגיד, בן אדם, נגיד, הכין צהריים, בסדר? ונגיד, הוא הלך עכשיו, הלך לחדר אחר, והוא אומר למישהו, בוא, הכנתי צהריים, אני תכף הולך לאכול. אתה זוכר שיכול להיות שבכלל האוכל לא שם, שאולי עכשיו חתול בא הפיל אותו, אתה זוכר את זה? עכשיו, אם לא, מי אמר לך? לא, אבל בן אדם אומר, לא, אם אמרתי, אני ראיתי שם את האוכל, אז הוא שם. מי אמר שהוא שם? אתה ראית אותו קודם, אולי התבלבלת בכלל, אולי לא הכנת אוכל, אתה רק עושה את זה. עכשיו, לא אמרתי, תראה את האוכל, תגיד, אין אוכל, אבל... אני אומר, בדברים ביום-יום זה ממש כאילו צריך להיות מרוכז.
תהיה ממוקד רגע, לפי, כאילו, אתה יכול להגיד לבינם השני, אני עכשיו בירושלים, זה בסדר להגיד אני בירושלים, אבל אתה זוכר שאתה, כשאתה אומר לו אני בירושלים, זה לפי מה שאתה חושב, אולי אתה לא בירושלים. זה בסדר שתגיד לו אני בירושלים, זה בסדר. אבל אתה מודע לזה שאתה בירושלים בגלל שזה מה שהמוח שלך אומר לך, שאתה אומר לא, אני באמת בירושלים. איך אתה יודע מה באמת קורה בכלל? אוקיי, ושזה, עוד פעם, זה אולי כאילו אפילו קצת יותר גבוה, אבל אומר, אבל יש את הדברים הכי בסיסיים, שאתה נגיד לדוגמה, נגיד שמדברים נגיד על נושאים שנמצאים בקונצנזוס, לדוגמה נגיד על הדתיים, נגיד למה הדתיים לא מתגייסים נגיד? אז בן אדם מביא את דעתו. מה אתה מביא את דעתך? אתה זוכר שזה רק סובייקטיבי? אתה זוכר שיכול להיות בכלל שהם צודקים? אתה זוכר בכלל שיכול להיות שאתה צריך להגיד להם תודה על זה שהם לומדים תורה ומגנים אליך? יכול, אתה יכול להוכיח שלא. אתה יכול להוכיח שזה לא בזכות שהם לומדו תורה יש לך מדינה. אתה יכול להוכיח את זה. אז למה אתה מדבר במחויב כאילו הם משקרים? מה אתה יודע? מה זה? למה במחויב? כאילו, השאלה, בשיחות הכי בנאליות, בשיחות היומיומיות. אז איך חברה יכולה להתנהל לפי תפיסת העולם שלך, שאתה אומר שאם הדתי הוא כן לומד תורה וכל הזה, איך אמור להתנהג חברה? כי בסוף אתה בוחר צד. בסדר, השאלה... החליטו לגייס אותם. לא, שנייה. אתה בוחר צד, וזה בסדר. השאלה אם אתה זוכר שזה בחרת את הצד, או שאתה אומר לא, זה באמת ככה. זאת השאלה. זה כמו תשאל, איך אני יכול לנסוע לטייל בצפון, אם אני גם יכול לנסוע לטייל בדרום? נכון, אבל אין מה, תיסע לצפון, אבל תזכור שאתה גם יכול לנסוע לדרום. זה בסדר להגיד, זה בסדר להגיד, אני בוחר ככה. אבל אתה זוכר שאתה בחרת את זה, או שאתה חושב שזה חייב להיות ככה? ואני אומר לכם, כל אחד פה שיקח את השיחות חולין שלו, הדברים הכי שגרתיים, שהוא מדבר עם הנהג, עם הנהג באוטובוס, שהוא מדבר עם המוכר במכולת, שהוא מדבר עם הילד שלו, לא יודע, הדברים הכי שגרתיים, שהוא מתווכח על משהו, דברים הכי בנאליים. נגיד, לא יודע מה, אתה זוכר שזה לא מחויב? כאילו, שבן אדם אומר, אתה אומר למעם, תשים לי תחינה, אתה זוכר שזה לא מחויב לתחינה? או שאתה בתחושה שאתה חייב לשים תחינה? אתה זוכר את זה? זה הבסיס של הבסיס. וזה בסופו של דבר גם דבר, שהוא בסופו של דבר חיים איתו, גם בסוף חיים איתו, כי הוא כאילו נוגע לשכבה הכי יומיומית. אוקיי? זה הבסיס של הבסיס, וליישם להצמד לאמת זה בעיקר על הדברים האלה. זה לא להטיל ספק בחושים. החושים לא מפריעים לך כל כך ביום. מה אכפת לכם אם יש טלוויזיה או אין טלוויזיה? מה זה משנה לך? אבל מה שכן משנה זה הדברים הקטנים. נגיד, אני לא מוצאת את הנעליים שלי. רגע, אבל את זוכרת שזה רק בגלל שאת רוצה אותם, כי את לא חייבת לרצה אותם, את גם יכולה להיות יחפה. את זוכרת את זה? זה להיצמד לאמת, זה בדברים האלה, זה בעיקר בדברים האלה, אוקיי? את מבינה מה אני אומר? בדברים הכי בנאליים, את נגיד, את רוצה לתת דוגמה? איזה דבר קטן? המחשבות המחויבות הבסיסיות, נגיד לדוגמה, את שמה משהו בתנור, ואת אומרת, אני חייבת לרוץ לראות מה קורה בתנור, את זוכרת שאת לא חייבת, את זוכרת שגם זה יישרף זה בסדר, את זוכרת את זה? או שאין, עכשיו זה מצלצל לתנור, אני חייבת ללכת. למה את חייבת? את חייבת באמת או שאת רק רוצה? את חייבת? אתה מבינה? זה, קודם כל זה נקרא להיצמד לאמת. בזה שכשתרוצי לתנור, שלא יישרף, אבל תזכרי, אם הוא יישרף זה גם בסדר. כאילו זה לא בהכרח רע שזה יישרף. ועדיין תרוצי לתנור, למה? כי את רוצה לרוץ לתנור. זה בסדר שתרוצי לרוץ לתנור, אבל תזכרי שאת לא חייבת. דרך אגב, זה נקרא סוג של להיות אלוהים. אם תחביא את זה בהכל, אז את, כאילו, אז את משוחררת. סוג של להיות אליהם, אוקיי? את רוצה לתת דוגמה? דוגמה שמה? שקריב... מהבוקר, לא, לסתם דבר שאת רואה אותו כמחויב. סתם דבר שאת רואה אותו כמחויב. ללכת לעבודה, לדוגמה. כשאת הולכת לעבודה, תגיד, את צריכה להיות בעבודה בשעה, נגיד, איזה שעה? תמציא שעה. חמש, אוקיי. ועכשיו נגיד את ממהרת, קורא לך אפילו נגיד שאת ממהרת לעבודה? זאת אומרת, אתן מחכים לי נגיד? כן. אוקיי, את זוכרת בראש שלך שגם אם לא תגידי זה בסדר? את זוכרת את זה? עובר לך התחושה הזאת? או שאין, אני צריכה להיות שם בחמש, בואי יבואי מה יקרה אם אני לא שם בחמש. אני הקצנתי עכשיו, אבל השאלה אם את גם זוכרת את המקום של מי אמר שאני בכלל צריכה להיות, אולי יותר טוב שם. אני כשעשיתי קניות בסופר, וכשהגעתי לקופאית, אז אחרי שהעביר את כל הדברים וזה, אז פתחתי את התיק, ראיתי שאין לי ארנק. אז באותו רגע, נחרדתי, אבל... נזכרת.
אבל... כי מה היה מחויב? בזמן שסרדו הלך לחפש את... נו, כן. הלך לחפש את הארנק באוטו, אז היה לי כמה שניות זמן לחשוב שאולי זה לא חייב שיהיה לי גם ארנק. נכון. אולי זה לא חייב, אבל זה עדיין לא הרגיע אותי. אבל בוא נלך עוד אחד אחורה. בוא נלך אחד אחורה. כשפתחת את התיק לבדוק אם יש ארנק, כשפתחת את התיק... לא, אני לא, אני אלך עוד אחד אחורה. היא אמרה לך, תשלמי, נגיד, אוקיי, זה יצא ככה וככה. כן. ואז את הולכת לתיק, להוציא את הארנק. כן. האם כשפתחת את הריצ'רץ להוציא את הארנק, האם אמרת, יכול להיות שלא יהיה ארנק, ואם לא יהיה, זה גם בסדר? לפני זה. כאילו, עוד לפני זה בכלל, לא אחרי שלא מצאת את הארנק, רגע, לא חייב שיהיה לי ארנק. לא, עוד כשרצית את הארנק, כבר היא צריכה לסגור שלא חייב שיהיה ארנק, וגם לא יהיה ארנק, זה בסדר. עוד לפני שפתחתי את התיק, כדי לראות ממנה ארנק. לא, איך שבא לך הרצון, אני רוצה ארנק, את צריך לבוא איתו, זה גם לא משנה אם יהיה לי ארנק. כשבא הרצון לארנק, את צריך לבוא איתו, הרצון לא משנה אם יש לי ארנק או אין לי ארנק. הם צריכים לבוא ביחד, כל פעם שבא מחויב, צריך לבוא איתו האיזון שלו. אני רוצה לעשות קניות, זה בסדר אם הסופר יהיה סגור. אני רוצה להוציא את הארנק, זה בסדר אם לא יהיה ארנק. אני רוצה ללכת לעבודה, זה יהיה בסדר אם לא יבוא לעבודה. אבל זה לא משהו שאני כאילו אומר אותו, זה משהו שאני יודע אותו. לא, בסדר, שאלת אותם מי זוכרת את זה. כאילו, אני לא צריך להגיד כל דבר כזה, כאילו, יש לך ים אפשרויות. לא, לא, אתה לא אמור להגיד את זה. כאן ניפתח, היה שלי תעבוד. לא, זה תחושה כללית כזאת, יש תחושה. אם בן אדם יושב עם עצמו, אם נגיד, את תשבי עם עצמך, במקום לשאול את עצמך האם יש טלוויזיה מולי או לא, תשאלי את עצמך, האם באמת אני חייבת שיהיה לי ארנק בסופר? תשאלי את זה. ותעמיקי, תעמיקי, תעמיקי, אז זה יביא אותך לסוג של תחושה כללית, שכשאת תלכי אחרי הרצונות שלך, את כאילו תזכרי שזה לא מחויב. כאילו, אני רוצה עכשיו, ובגלל שאני רוצה, אז ככה וככה, אבל זה לא באמת מחויב בכלל. סוג של תחושה כזאת, אוקיי? זה לא שכל רצון את אמורה לחשוב את זה באמת. זה סוג של תחושה כללית. כן, אני, באופן יחסי אני עושה את זה. אני מצאתי שזה יותר כאילו לי אישית, שיש לי בעיה, כאילו שאני נתקע בבעיה, משהו שהוא לא כרצוני, אז אני מסתכל על הצד השני גם. עכשיו רגע, עכשיו. יש הרבה אנשים, לדוגמה הוא, נגיד, שבאופן יחסי יש להם את זה. מרחאות, אוקיי? מה זאת אומרת יש להם את זה? שנגיד בתחושה הכללית הם עברו מספיק דברים בחיים, אז הם הבינו שזה לא משנה והרבה דברים לא משנים. אלא מה? השאלה היא, האם הלא משנה הזה ממלא אותם מכף רגל ועד ראש, ברמה שאין להם שום מחויב ושום נושא בעולם, אוקיי? יש הרבה אנשים שאין להם מחויבים, או שיש הרבה, שהם משחקים את החיים מתוך מקום של משחק ולא מתוך מקום של מחויב. השאלה היא באמת אין שום מחויב, מה, שום מחויב או לא, זאת השאלה, אוקיי? והרעיון אומר שפה אנחנו הולכים למשקולת הכבדה ביותר. כל כך מחויב שאתה אפילו לא מבין שהוא מחויב. נכון, לא שיכול להיות שבעיה יש לו מחויב שלא יהיה לו מחויבים. אומר, אני בשום פנים ואופן אסור לי לאהוב. לא, זה גם כן קשור. נגיד בן אדם אומר, אני אסור לי לאהוב, אסור לי להתאהב, למה? כי אני לא רוצה להיות במחויבים. שזה גם כן, יש לו כאילו מחויב הפוך. אומר, אני לא רוצה להיות במחויבים, זה גם מחויב. גם יכול להיות, יכול להיות שיש לו מחויב להיות במחויבים. טוב, לא עכשיו, בכל מקרה, יש את המשקולת הגדולה ביותר. שהמשקולת הגדולה ביותר, היא לא האם יש טלוויזיה מולך או לא. האם יש הבדל אם יש או אין טלוויזיה. כאילו, זה גם לא במובן של האם זה משנה אם יש טלוויזיה או לא. זה לא רגע, זה משנה או לא משנה. המחויב הגדול ביותר אומר שהמוח שלך, תקשיבי טוב, עכשיו אני הולך, עד כאן הבנת על הדברים הקטנים? הבנת, תתמקדי בהם. אוקיי, בכל מקרה כדאי שתתמקדי בהם בשבילך. עכשיו בוא נלך על הגדול ביותר. מה זה הגדול ביותר? המוח שלך מסוגל, רואה בטלוויזיה? המוח שלך מסוגל לחשוב שיש פה טלוויזיה? בוא נניח שזאת הטלוויזיה. עכשיו את שואלת את עצמך, האם יש פה טלוויזיה? נכון? נניח שאת בבית, את שואלת האם יש פה טלוויזיה, נכון? יפה. עכשיו המוח שלך מסוגל לחשוב שיש טלוויזיה, או מסוגל לחשוב שאין טלוויזיה. מה הוא לא מסוגל לחשוב? אין הבדל. לא, גם זה הוא מסוגל לחשוב, הוא גם מסוגל לחשוב שגם אין הבדל. מה הוא לא מסוגל לחשוב? הוא לא מסוגל לחשוב שגם יש וגם אין פה טלוויזיה באותו רגע. זה הוא לא מסוגל לחשוב. ואת זה צריך לבדוק אם זה נכון. אולי יש ואין פה טלוויזיה בו זמנית באותו רגע. את זה צריך לחשוב. זה השאלה הכי גדולה. לשאול אם יש פה טלוויזיה, אין פה טלוויזיה, זה להטיל ספק בחושים, אבל זה לא השאלה הכי קשה. למה? כי זה עדיין לא מטיל ספק בשכל. כי גם אם השכל שלך יגיד לך, את יודעת, אין פה טלוויזיה, עדיין את יכולה לשמור על שפיות, כאילו, את לא תהיה שפויה. בין להטיל ספק בחושים לבין להטיל ספק בשכל. אני אסביר לך. אם אני שואל אותך שאלה, בבית שם, ממול, יש להם טלוויזיה בסלון, כן או לא? אני לא יודעת. אוקיי, ומה את חושבת? שמה האפשרויות? איזה אפשרויות יש? אפשר שכן, אפשר לא. יפה. עכשיו,
אם את תלכי לשם ותעמדי שם, בסלונות תוכלי לדעת, יש טלוויזיה, אין טלוויזיה, נכון? עכשיו, מה השתנה אם את שם או פה? רק החושים שלך. זאת אומרת, השכל אומר לך או שיש טלוויזיה או שאין טלוויזיה, זה מה שהשכל אומר, אבל החושים אומרים לך יש או אין טלוויזיה, כאילו החושים אומרים לך, את רואה, הנה יש, את רואה, הנה אין. אבל אם את עוצמת את העיניים, את אומרת, טוב, אני לא יודעת אם יש או אין, אבל כאילו אני יודעת שאו שיש או שאין. את הבנת את הנקודה מה מדבר חושים לשכל? תסביר אתה, כן, אז כאילו, אנשים אומרים שדווקא יש טלוויזיה או אין את זה, אתה יכול, כאילו, יש אינדיקציה. מה השכל אומר? השכל אומר שאפשר בבת אחת לדמיין שיש ואין. לא, עוד פעם, זה המגבלה שלו, עוד פעם. השכל אומר, החושים אומרים לך, תקשיבי, יש, מה, תראי, מאוד פשוט. אם את רוצה לדעת מה החושים אומרים לך, פשוט תעצמי את העיניים ותראי מה את לא יודעת כשאת עוצמת את העיניים. תעצמי את העיניים, מה את עכשיו לא בטוחה? זה אומר שכשאת פותחת את העיניים ואת בטוחה זה בגלל החושים. זה הכל. את הבנת מה אמרתי? Okay. אם את רוצה לדעת מה אני יודעת בזכות חוש הראייה שלי, תעצמי את העיניים, את יודעת הכל אותו דבר? לא. אז זה אומר שמה שאת יודעת, הוא בזכות, מה שאת יודעת כשאת פותחת את העיניים זה בזכות החושים, אלא מה? שזה שאצל בבית ממול או שיש טלוויזיה או שאין טלוויזיה, זה את יודעת גם בלי להיות שם, נכון? נכון. איך את יודעת שאו שיש להם או שאין להם טלוויזיה גם בלי להיות שם? כי זה השכל אומר לך, תקשיב, או שיש, או שאין, זה השכל אומר. אבל אם יש או אין, זה החושים אומרים. זה המחויה. יפה. אז לשאול האם יש או אין טלוויזיה, זה נקרא להטיל ספק בחושים. יש טלוויזיה או אין טלוויזיה, את עשי אחרת. שאני אשאל אותך, תגידי לי, לשכנים שם, יש טלוויזיה או אין טלוויזיה? את חושבת שיש להם טלוויזיה בסלון, אז אמר שאני אגיד לך, או שיש, או שאין, איזה אפשרות הוא אף פעם להגיד לך? אולי יש ואין להם טלוויזיה. מה זה אומר יש ואין להם טלוויזיה? מה זה אומר בכלל? אולי בצד שמאל בסלון שלהם, בצד שמאל, באותו מקום, באותו זה, באותו שעה, יש ואין להם טלוויזיה. או מי שהרבה הולכים לאיבוד, שהם רוצים למצוא את התשובה בחושים. בצורה מנטלית, שזה אפשרי, שזה עוד צורה. הם רוצים כאילו, הבעיה שאתה... תנסה לדמיין בראש תמונה של יש טלוויזיה, תנסי לדמיין בראש תמונה של אין טלוויזיה, תנסי ללביש אותם ביחד ולראות את שתיהם בו זמנית. תדמיינית, אתה יכולה לדמיין טלוויזיה? אבל אין זה לא בעיה. אתה יכולה לדמיין מקום שאין בו טלוויזיה? כן. עכשיו, קחי את שתי התמונות האלה, תלביש אותם אחת על השנייה, ואת צריכה לראות את שתיהם בו זמנית. זה מה שאת צריכה. לבן, זה התרגיל הכי קשה. כל השאר זה סתם. לא סתם באמת, רגע, לא. זה התרגיל בעצם שיכול להוציא אותך ישר מהשכל. נכון, ואם יצאת החוצה אז גמרנו, כאילו זה לא משנה לך כבר, כאילו זהו, זה אם יצאת מזה, אז יצאת מזה. אם השתגעת בזה, השתגעת לגמרי וזהו, כאילו את לא... נכון. אתה בלבד, מה זה התרגיל הקשה ביותר? כן. כאילו, כי המוח אומר, לא יכול להיות בעולם מצב שיש ואין להם טלוויזיה באותו מקום, באותו זמן. יכול להיות, נגיד, שהמוח שלך יגיד, אוקיי, אולי יש להם טלוויזיה שברורה. אולי יש להם טלוויזיה שקופה, אולי יש להם טלוויזיה בלתי נראית, לא. אני רוצה, יש טלוויזיה, אין טלוויזיה, באותו מקום, באותו זמן, באותו צורה. תדמייני צורה של טלוויזיה, שזה טלוויזיה ברור, תדמייני מצב של אין טלוויזיה, שזה אין טלוויזיה בכלל. עכשיו, תדמייני שבשעון יש את אותו שעה, את אותו ריבוע, ובאותו מקום, גם את התמונה של אין טלוויזיה, גם תמונה של יש טלוויזיה, באותו דבר. זה המוח לא יכול לתפוס, אין לו אומר מה זה, אין דבר כזה. זה צריך, מי אמר שאין דבר כזה? אולי יש דבר כזה? ואת זה אם תשאלי ברצינות, אז את הבנת? ולעומת זאת השאלה שלך, האם אני רואה טלוויזיה או לא, זה לא שאלה כל כך קשה. כי מקסימום תגידי, לא תמיד לחושים. האם לראות ולא לראות, זה, אם יש הבדל בין לראות ללא לראות. אבל זה לא השאלה הכי קשה, אני לא נגדך, אני רק מסביר לך שזה לא השאלה לא, הכי קשה. לא, האם לראות ולא לראות זה אותו דבר? האם לראות ולא לראות זה אותו דבר? אבל ברור שזה לא אותו דבר, ברור שזה לא אותו דבר, כי לזה קוראים לראות ולזה קוראים לא לראות. אתה מתכוון לחושים? מה זה אומר לראות ולא לראות זה אותו דבר? את מנסה להגיע למסקנה זה אותו דבר או זה לא אותו דבר, נכון? אז את עדיין בשכל, זה לא סותר את השכל. לא ששכל להגיד לך זה אותו דבר, או ששכל להגיד לך זה לא אותו דבר. כשאת אומרת האם זה אותו דבר או לא,
את, לא מרג... את מרגישה שאת עומדת להשתגע במובן מסוים, אבל לא לגמרי, כי עדיין, אוקיי, זה לא אותו דבר, זה כן אותו דבר. אני אומר, לא, תנסי לקחת את המושג לראות, נגיד, אני רואה טלוויזיה, אני לא רואה טלוויזיה. אולי רואה ולא רואה זה אותו דבר, אבל במובן... אבל... כן, אבל, אבל לא, לא, לא בקטע של אולי זה לא משנה. לא בקטע של אולי זה לא משנה. אולי זה בכלל אותו דבר, אולי כשאני רואה ואני לא רואה זה אותו דבר. לא בקטע של אולי זה לא משנה אם אני רואה או לא רואה. לא, לא במובן הזה, במובן של אולי זה, אולי זה בכלל כשאני רואה ואני לא רואה זה אותו דבר. אבל זה את לא יכולה, מה זאת אומרת? זה יכול להיות אותו דבר. מה זאת אומרת אותו דבר? זה לא אותו דבר, זה אני רואה, זה אני לא רואה. וזאת השאלה שאם אתה שואל... לא האם זה משנה או לא. כי אם אתה אומר, האם זה משנה אם אני רואה או לא, אז אתה כאילו אומר, מהיבט מסוים, האם יש הבדל או אין הבדל. לא, לא. קח את המושג לראות, קח את המושג לא לראות. אתה פותח את העיניים, אתה רואה קיר. אבל פה אתה גם לא יכול לקבל אפילו תשובה בתוך השכל, כאילו, לדעתי. כשאתה שואל את השאלה הזאת ממש ממש ברצינות, כאילו זה הקצה. זו דעתי. המטרה היא לא לקבל שורה בתוך השכל. המטרה היא שהבן אדם פעם אחת... אז אולי לשאול את השאלה הזאת ברצינות ולרצות לקבל תשובה בתוך השכל, זה כאילו הבעיה. זה גם כן עקום. זה גם סוג של הקימות. עכשיו, המטרה היא של כל הסיפור הוא פשוט שפעם אחת הדבר שאתה הכי בטוח בו לא תהיה בטוח בו. ואז אם אחר כך בדרך כלשהי אתה תהיה בטוח במשהו, אתה כבר סוג של תזכור שאתה לא באמת בטוח בזה. זה המטרה, כאילו אם פעם אחת, הדבר שאתה הכי בטוח בו בעולם, נגיד דוגמה, זה שאתה רוצה כסף, אתה יודע. לא, נניח, נניח, תקשיב רגע, גם זה לא נכון, עוד פעם. נגיד שאתה רוצה כסף, אתה בטוח, אין לך כסף, רע לך, נניח, בסדר? נגיד שאתה רוצה לחיות, אתה בטוח, אם יגידו לך, אתה הולך למות, רע לך, נניח, אוקיי? עכשיו בוא נניח שבן אומר, אני לא בטוח שאני רוצה לחיות, לא בטוח שאני רוצה כסף, נניח, אוקיי? לא בטוח, לא בטוח שאני לא רוצה כאב, לא בטוח, נגיד, נלך על כל המחויבים. אבל יש מחויב אחד שמקיף את כולם. ומצד האמת זה לא רק שאם תיפטר ממנו, תיפטר מכל השאר כי הוא הכי גדול, מצד האמת אם לא תיפטר ממנו, אתה תישאר עם חיסרון. כי אם יש לך את המחויב שמבדיל בין דבר להיפוכו, תמיד יהיה לך חיסרון ולא משנה איך צועב את הגלגל. כאילו זה לא רק, אתה יודע, זה הכי גדול, אם תרים אותו אז פתרת את הכל ולכן כדאי לך להרים אותו. לא, גם אם לא תרים אותו אתה בבעיה, כי מצד האמת באמת, אם המוח שלך מבדיל בין יש לאין, אז הוא תמיד יראה חיסרון בכל דבר ואז הוא יהיה בחיסרון, אוקיי? מה שאני בא להגיד, קח את הדבר שאתה הכי בטוח שלא יכול להיות, מה אין אפשרות בעולם שיהיה, שאין שום אפשרות, שאתה אפילו לא יכול לחשוב על זה בשכל, שאם אתה חושב על זה בשכל, אם אתה מנסה לחשוב על זה בשכל, אתה משתגע. אבל יש הרבה אנשים שאומרים, כן, גם אם אני חושב שאני לא רואה פה קיר, אני יכול להשתגע. אוקיי, אני מדבר על משהו ספציפי, על לדמיין יש ואין בו זמנית. באותו מקום, באותו זמן, נקודה, כך גרגיר של חול אחד, גרגיר חול אחד, תדמיין במקום מסוים, בזמן מסוים, יש ואין גרגיר חול. זה מה שאתה צריך לדמיין, זה הכל, לא מעבר לזה. זה הכל, דמיין גרגיר חול. במקום להתפזר טלוויזיה, פילים, גרגיר חול אחד, נקודה. דמיין נקודה שחורה ולבנה באותו מקום, באותו זמן. זה מה שאתה צריך לדמיין, ולא אפורה. שהיא רק לבנה, רגע, שנייה, שהיא רק לבנה בלי טיפה שחור, שהיא רק לבנה בלי טיפה שחור, שהיא רק שחורה בלי טיפה לבן, אני מחדד, לא אפורה, לא שחורה עם נגיעות של לבן או לבן, לא, שום. רק שחור בלי טיפה לבן, רק לבן בלי טיפה שחור. באותו רגע ממש? באותו רגע, באותו מקום אבל. באותו רגע ובאותו מקום, באותו פיקסל, באותו נקודה. שהיא גם שחורה, רק שחורה, והיא גם לבנה, רק לבנה. זה לראות כפול. אבל יש פה מלכות. עכשיו רגע, זה נקרא, לא. עכשיו איך אתה יכול, אם היית רואה את המהות של שתיים, היית יכול לראות את שתיים בו זמנית. בין כך ובין כך, המוח לא מסוגל לחשוב שזה אפשרי, מבחינתו זה פקודה לא חוקית, זה לא אפשרי, זה כמו שנגיד למחשב, תדלק ותכבה באותו פקודה. אין אפשרות, אתה יכול להגיד לו on-off בו זמן, אני צריך להגיד on או off, אתה יכול להגיד לו באותו רגע on-off, אין אפשרות. אוקיי? ואם תצליח פעם אחת לצאת מהמחויב הזה, אז אם אחר כך, בדרך כזו או אחרת, אתה עדיין תבדיל בין דבר לדבר, אתה תזכור שזה לא באמת יש הבדל. אז במילה את כל שאר ההבדלים כבר אין כל כך הבדל. כאילו, אתה לא באמת בטוח, כל המחויבים אתה לא באמת מחויב. וזה נקרא להיות אלוהים בכלל. למה? כי אז תמיד אתה זוכר, כי אז תמיד אתה מרגיש שלמות של אלוהים. להיות אלוהים זה לא הכוונה שלך יכולות אינסופיות. מי החליט שיכולות אינסופיות זה טוב בכלל. להיות אלוהים הכוונה להיות במקום השלם, שבו אתה גם לא באמת מבדיל בין חיסרון ליתרון לדוגמה. שהטוב הרע, כאילו, הם אותו דבר. זה מעבר לזה, גם להגיד הטוב הרע אותו דבר זה לא כל כך נכון. שלהגיד שהטוב הרע אותו דבר ולהגיד שהם לא אותו דבר, גם זה אותו דבר. זה מעבר לזה, כל מה שלא תגדירי זה מעבר לזה.
זה שאין הבדל אם יש טוב ורע או אין טוב ורע. גם להגיד יש טוב ורע, להגיד אין טוב ורע, גם זה אין הבדל ביניהם, נניח. מה אתה רוצה? ראיתי פה זה משהו. עכשיו, כשאני מסתכל עם החושים על הטלוויזיה, ואני אומר יש או אין, אז תמיד שאני, מה שאני רואה זה יש. או שאתה רואה שאין, אתה רואה שאין פה. כן, בסדר, או שאין, אז זה כאילו עדיין הגדרה. אז אני הולך לקטע המנטלי, שאני מגיע, שאז שם אני יכול לשחק. אני לא צריך לבדוק, כמו שאמרת, אני הולך לחדר, שם בדירה הוא יש טלוויזיה או אין טלוויזיה, אז אני אומר לעצמי, יש או אין. יש. מה, אף פעם אתה לא לוקח את האופציה? עכשיו אני יכול ללכת עוד יותר אחורה, ואז אתה אומר לעצמי שאני רואה, כאילו שיש... לפי מה החלטתי שיש או שאין? לפי מה החלטתי שפת. על ידי החלטה, שפתאום כאילו בחרתי צד. למה החלטת שיש או אין? למה החלטת שהאפשרויות הן או שיש או שאין? שנייה, ואז יש עוד איזה מקום, שכאילו, אני לא יודע להגיד אם אני שם או לא שם, שכאילו, זה לא אין כלום או היעדר, זה פתאום המקום ש... ופתאום החלטת. ואז אם אתה מסתכל על זה, אז אתה מחליט על הכל בגדול. כאילו, אני עדיין לא בדיוק שמה. לא, בוא נלך עוד אחד אחורה. כשאתה נכנס הביתה, תקשיב רגע, כשאתה נכנס לבית שלך, יש שאלות שאוטומטית אתה שואל את עצמך. נגיד, אתה שואל את עצמך, אוקיי, יש במקרר או אין במקרר? נגיד, קרה לך שפעם פתחת את המקרר לבדוק אם יש משהו או אין? בוא נדע לנו, מה נגיד? מה נגיד אתה בודק? אם יש משהו טעים לאכול, סתם. יפה, אוקיי, ואז אתה פותח את המקרר, אתה אומר, אוקיי, אני רוצה לבדוק אם יש חלב או אין חלב. אוקיי, ואז אתה פותח את המקרר. עכשיו, לפני שפתח, עכשיו, אחרי שפתחת את המקרר, או שיש, לא, אתה בודק, אוקיי, יש חלב או אין חלב. לפני שפתחת את המקרר, אמרת, בוא נלך למקרר לבדוק, או שיש חלב. או שאין חלב. ולמה החלטת שיש אופציות? יש אופציה שלישית. זה השאלה. לפי מה החלטת, לפני שאתה פותח את הדלת של המקרר. אז אני במשחק שאוי יש או אין. תעצור, אדוני, חכה. לפני שאתה פותח את הדלת של המקרר, רוצה לך, אוקיי, מה אני רוצה לדעת, אם יש חלב או אין חלב? נכון. לפי מה החלטתי שאו שיש או שאין, אולי יש אפשרות שלישית, אולי יש ואין במקרר חלב בו זמנית, אולי בו זמנית יש ואין. אולי אז... בצד שמאל אני אראה שמה שיש ואין חלב. אבל שאם יש או אין חלב, אין לי מה לעשות עם זה. למה החלטת שאין מה לעשות עם זה? כי זה לא פרקטי בשבילי. למה? רגע, אתה חושב, אתה באמת לוקח את זה כאפשרות, רק אתה אומר זה לא פרקטי? לא, אני אסביר, תגיד. כי אם אני מסתכל, אולי זה פרקטי. שנייה, שנייה. אם אני מסתכל לפי החושים, יש, אין, נכון? לא, לא, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. למה זה לא נכון? החושים שלך יכולים לזהות אם יש או אין, בגלל שהשכל החליט או שיש או שאין. או שאין, נכון. אבל יכול להיות שאם השכל היה אומר, אתה יודע, אתה יודע, או שיש, או שאין, או שיש ואין. אולי גם החושים פתאום, אין, ראיתי שיש ואין. אז אפשר גם לשחק את המשחק ולהגיד, אולי יש חצי יש וחצי אין. לא, זה לא מתאים לנו, לא. זה כמו תגיד, אולי יש חלב חצי, יש חצי חלב. לא, זה אנחנו לא רוצים. לא, לא, לא. אפשר כאילו לשחק עם זה עוד. לא, זה לא, זה לא נקרא לשחק עוד. להגיד, אולי יש חצי יש, חצי אין, זה כמו להגיד, אולי יש פה אין ופה יש. לא, לא, אנחנו לא רוצים, רוצים באותו מקום שיש ואין. אוקיי. תבין, להגיד חצי יש, חצי אין, זה כמו להגיד, אולי יש בקבוק חלב, אבל רק חצי. לא, אני לא רוצה את זה. זה כמו להגיד, יש חלב, אבל לא מספיק. אני כאילו, מסתכל. אתה מבין מה אני אומר, לפני שאתה פותח את הדלת של המקרר, המוח שלך אומר לך, או שיש חלב. או שיש או שאין. או שאין, לפי מה הוא החליט שאו שאין, איך הוא יודע שאו שיש או שאין, איך הוא יודע? אולי יש עוד אפשרות שלישית שהוא, אולי יש עוד אפשרות. קיבור מסוים. אה? קיבור מסוים. אבל זה מה שאני אומר שכדאי לבדוק. כי זה הנחת היסוד הבסיסית. כי זה הנחת יסוד. כן, אבל מי חושב שזה הנחת יסוד? עכשיו, שאני כאילו חושב על זה. זאת אומרת, איזה הנחת יסוד? או שיש או שאין, מה אתה רוצה? מה, יש עוד אפשרות? איזה הנחת יסוד? זה ככה זה, זה מחויב. אין עוד אפשרות. יפה, זה נקרא הדקויות, זה כאילו ממש תדעים. אני מסביר, ההנחת יסוד שאומרת שאו שיש או שאין, זה הנחת יסוד שהיא כל כך בסיסית שלא חושבים שהיא הנחת יסוד. כאילו, זה ככה זה, מה אתה רוצה? אוקיי. אני אבל אומר, לא, את זה עצמו תבדוק. איך הגעתי למסקנה שאו שיש או שאין? איך הרדתי את זה? זה מה שהשכל דימה אותו. כן, אבל השאלה אם בן אדם, כשאת אומרת זה מה שהשכל שלי אמר, אם את כאילו שמה את עצמך בצד, את אומרת, אוקיי, זה מה שהשכל שלי אמר, אבל לא בטוח שזה נכון, או זה מה שהשכל שלי אמר וזה נכון וככה זה. אז עכשיו שאני נותן את דעתי. כי להגיד זה מה שהשכל שלי אמר זה נחמד, השאלה אם אתה גם רואה את מה שהשכל שלך לא אמר. אתה באמת אומר, וואלה, אולי באמת בכלל אין הבדל בין יש לאין, ואז כשאתה אמור חושב על זה, אתה אמור לא לדעת כלום. אוקיי, ועכשיו השכל שלי אמר שיש הבדל בין יש לאין, ואו שיש השם, ואז בוא נראה מה החושים יגידו לי. אני כאילו מסתכל, כאילו, אני אנסה כאילו לתת איזה דימות, בסדר? אני כאילו יש פה משהו, לא מוגדר, כלום, ריק, יש, לא משנה כלום. ואז פתאום... שמעת על הדתיים פעם? שמעת את השם הזה? שמעת.
מה הם אומרים לך? אומרים לך, תקשיב, יש לך פה ארון ספרים עם 100 מיליון ספרים, כל הספרים שאלות ותשובות וזה, אבל יש נושאים שלא שואלים, נכון? נכון. מה אתה עשית? אותו דבר, תקשיב, יש פה איזה משהו? לא. מה זה? לא יודע, לא יודע. בוא נראה מה אחר כך. לא, לא, אז לא אכפת לי מה אחר כך, תסביר לי מה לפני. לא אמרתי מה קרה אחר כך. תסביר לי מה קרה לפני, כאילו אתה עכשיו תיארת את הוא, אמרת לי, יש פה איזה משהו, תקרא לו יש, תקרא לזה, לא יודע. עכשיו זה ככה, ועכשיו אתה יכול לתת לספר לי סיפור שלם. לא מעניינתי מה היה אחרי, ספר לי מה היה לפני, זה מעניין אותי לדעת. אני רוצה לספר לי את הסיפור על מה שקרה לפני, לא על מה, לא על מה שקרה אחרי. אתה הבנת מה אמרתי? אתה הבנת אותי? כן. מה הבנת אותי? עכשיו אני אנסה לספר את מה שאני יודע. רגע, לא, מה הבנת אותי? כן, מה הבנת אותי? נתתי לך דוגמה על עצמך עכשיו. אתה עכשיו תיארת את תפיסת המציאות שלך, אמרת, תקשיב, יש פה משהו, סדרה, יש פה משהו, פה, שהוא, יש, משהו, אוקיי, עכשיו פה, ככה וככה וככה. יש, לא מוגדר. לא, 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 תעצור פה, לא, לא, תעצור פה, אין לו מוגדר, תגדיר לי אותו, תסביר לי אותו. לא אכפת לי מה יש אחרי הלא מוגדר, אני רוצה שתגדיר את הלא מוגדר הזה. להגיד יש לא מוגדר זה כמו לקבל את זה שיש דברים שלא מבינים. ועכשיו בוא נספר לך מה קרה אחרי כן. לא, לא, תסביר לי מה קרה לפני כן, איך מה לא מוגדר הזה, מה מוגדר, זה מה שאני רוצה לדעת. אתה אומר לי, תראה, יש לא מוגדר, ויש מוגדר, ובמוגדר יש לי חושים וזה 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 וסיפורים שלמים. הכל נכון, אני רוצה, תסביר לי איך מה לא מוגדר נהיה מוגדר, זה מה שאני רוצה לדעת. איך מה לא מוגדר נהיה מוגדר? אל תגיד לי בצורה לא מוגדרת, זה השאלה. זה השאלה החשובה, כל השאר זה לא מעניין. עכשיו תהיה לי עוד משהו אחד. רגע, מה הבנת? שנייה, יש לא מוגדר. למה הוא לא מוגדר? תגדיר אותו. שנייה, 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 לא, לא, בכוונה, לא מוגדר, ואז פתאום מה, מגיע... מה, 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 איך פתאום? מי שלח אותו? שנייה, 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 ואז מתחיל הצמצום. ושמתחיל הצמצום, מתחיל להיות. אבל כל הסך הכל לראות את כל הצורות בלא מוגדר. ואז אתה יכול להגדיר ולא להגדיר. מה זה הלא מוגדר הזה? תסביר לי בדיוק מה הוא, מה מטרתו, מה תכליתו, איך הוא קיים, איך ממנו נהיה משהו אחר. אם הוא הראשון, איך ממנו נהיה משהו שהוא הפוך ממנו, זה מה שאני רוצה להסביר לי. כל השאר, לא, כל השאר השאלות, תגיד מה שאתה רוצה. זה השאלה שאתה צריך תשובה. אני אתחיל להגדיר, אני אתחיל סתם כאילו דבר שקיעות. תסביר לנו את התשובה. זה משנה, כאילו. על מה אני אגדיר? יש תשובה. יש תשובה. אבל איך אתה מגדיר אותו? במתייחס שלך יש תשובה. יש תשובה. או במתייחס שלי תשובה. פתאום אני כאילו, אני רואה את זה, כאילו, שמע. ואתה מתחיל להגדיר, ואתה מתחיל את הבניות. אבל אתה עוד פעם עושה. אתה אומר, אני רואה איזה משהו שאני לא יודע מה הוא, ואז אני מתחיל להגדיר. זה כמו הדתי, יש איזה אלוהים שאנחנו לא יכולים לחקור בו, אבל אז, אבל אני יודע שהוא נתן לי מצוות, ושהוא רוצה זה, ושהוא רוצה זה, וזה אני יודע. רגע, אבל למה הוא רצה את זה? מה המטרה? מה הסיבה? מה יש לי להגיד על משהו שאני לא יכול להגדיר אותו? תקשיב רגע. זה בדיוק מה שהדתיים אומרים, אבל איך אני יכול לדבר על אלוהים מחוץ לשכל שלי? זה בדיוק אותו דבר. הם מאמינים באלוהים, ואתה מאמין בשכל שלך. אתה לא מקשיב, איך אני יכול לדעת אותו אם הוא לא מוגדר? מה שאני מדבר עליו, אם הוא מחוץ לשכל, איך אני אדע? לא, אבל מה אני אגיד? הנה, זה גם מה שדתיים אומרים, אני אכנס ללופ, כי אם אני אשאל, אז הוא מחוץ בלי הגדרות, אז אני אגדיר אותו, כל זה. אבל מה? אני כבר מבין שהוא אמר לי שאני צריך לעשות את זה, וזה אני מבין. לא, לא, אני לא אמרתי שהוא צריך לעשות שום. אמרת שהוא הגדיר עכשיו הגדרות. לא, אני אמרתי, שמע, אם אנחנו רואים, יש אלוהים. ואז אתה בא כאילו שואל, ומי ברא את אלוהים? לא, אבל אתה... נכנסים פה ללופ, ללופ אינסופי, איך אני אדע מה... אבל אתה אומר יש משהו לא מוגדר, אתה אומר יש משהו שלא מוגדר, שמנו נוצרות הגדרות... עצם זה שכבר אמרתי לא מוגדר, כבר נכנסתי לבעיה. לא, זו שאלה למה אתה ממשיך הלאה. אם הוא לא מוגדר, אז בוא תעצור פה, בוא תנסה להגדיר אותו. העניין שאני מגדיר, אז אני חי בעולם. אז אני מתחיל להגיד יש, אין, טוב, רע, בסדר, לא בסדר. אתם מצליחים לראות איך זה בדיוק כמו בן אדם דתי לצורך העניין, בדיוק אותו דבר? יש לו איזה אלוהים שנתן לו פקודות, הוא אומר, אוקיי, שמעתי במו אוזני את הפקודה, אלוהים דיבר אליי, אמר לי, אבל אין לי מושג מי הוא, מי שלח אותו, למה הוא צריך, מה המטרה שלו, איך הוא, אני לא יודע את זה. זה מחוץ לשכל, אני גם לא יכול לדעת את זה, גם זה מחוץ לתפיסתנו, אבל אני כבר מקיים את המצוות שלו. שפוך לי אור על העניין. אה? שפוך אור על העניין. אז קודם כל זה לגיטימי, קודם כל זה לגיטימי, זה לגיטימי שתעשה מה שאתה רוצה, לגיטימי. למה לא? כי אי אפשר להוכיח שזה לא לגיטימי. בסדר? מישהו יכול להוכיח שזה לא לגיטימי? אלא מה? אני אומר שאם אתה רוצה, אז אתה יכול לבדוק את ההנחת יסוד הבסיסית. כאילו, מה זה הלא מוגדר הזה? מה קורה שם? תגיד, אני לא אכפת לי מה היה אחרי כן, אני רוצה מה לפני כן. כמו נגיד לדוגמה, אני אעשה לך דוגמה, מהיבט מסוים, נגיד שמישהו בא, ונגיד באים, עוצרים אותך, משאים אותך במשהו, בסדר, נניח.
ואז אתה אומר להם, טוב, יש לכם ראיות? אומרים לך, כן, מביאים לך ראיות, הנה, צילום וידאו שלך והכל. אבל אתה יודע שאתה לא עשית את זה. אתה אומר, לא, אני רוצה לדעת מי יצר את הוידאו. אומרים לך, מה זאת אומרת מי יצר את הוידאו? יש וידאו, אתה רוצה להביא לך עוד וידאו. אתה אומר, לא, אני רוצה מי יצר את הוידאו. אומרים לך, מה זה מי יצר? צילם אותך, הנה המצלמה. אתה אומר, לא, אני רוצה לבדוק, לפרק את המצלמה, לראות מה קרה בתוך המצלמה. אם זה מה, אני רוצה לדעת מה קרה. אומרים לך, מה אתה צריך את זה? מה אתה בודק? הנה, אתה רואה סרט, יש וידאו, יש מצלמה, זה אתה. אתה אומר, אבל זה לא אני. עכשיו, מה אני מנסה להגיד? שאם פתאום בא לך איזה רצון, אומר לך, אתה יודע, אתה צריך לעשות את זה ואת זה. רצון, אומר לך, לך תעשה ככה וככה. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, בוא נלך לעשות. אתה יכול להגיד, רגע, רגע, אני רוצה, מי שלח אותך לפה? איך הגעת לפה? מה זאת אומרת? אבל יש רצון. מה זה יש רצון? מי הביא אותו? איך הוא מה לא מוגדר נהיה? אני חייב להבין את זה. אם אני לא מבין איך הוא מה לא מוגדר נהיה, למה אני צריך להקשיב לו בכלל? וכמו שיגידו לך, טוב, תקשיב, אנחנו לא יכולים לספק לך את המידע, מי צילם, מתי צילם, איפה צילם, אבל יש צילום. אתה אומר, רגע, אולי לקחו את שחקן וחיפשו אותו שיראה כמוך וצילמו אותו, מבצע את הפשע וזה לא אתה בכלל. אתה אומר, לא, אני רוצה, איפה זה צולם? מה ההוכחות שזה לא, אתה מבין? כן, אני כאילו, זה אולי... עכשיו, מה יותר גרוע, מישהו שמפליל אותך, או מבית מסוים, מבית מסוים, הרצון שלך שהוא מנהל אותך? יפה, לפעמים יש לי רצון, נכון? סתם דוגמה, רצון. תמיד יש לך רצון. כן. ואז אני כאילו, אחד הדברים, הכלים שאני כאילו עובד עליהם, ורואה את זה, יש לי רצון. אני שואל אותו, מי אמר שאני חייב בכלל להגיב לו? זה שהיא, אגב. לא, אבל בוא תנסה להבין. שנייה, מה... הנקודה שאני לא יכול, כאילו שהוא שולט בי, יש מה לעשות, גם להגיד מי אמר שאני חייב להקשיב לו, גם זה נובע מהרצון, יש לך רצון שאומר לך, גם להגיד מי אמר שאני צריך להקשיב לו, גם זה רצון, יש לך רצון לא להקשיב לו, אתה מקשיב לו, אבל יש לך רצון שאומר, רגע, למה אתה מקשיב לו, לא אל תקשיב לו, גם זה רצון. כן. גם להגיד מי אמר שאני צריך להקשיב לו, זה גם כן רצון, ומה, הנה עכשיו דפקתי את הרצון, אני לא אקשיב לו, אבל גם לא אקשיב לו זה רצון. גם להקשיב לו, לא להקשיב לזה, בכל מקרה רצון. אוקיי. Okay. אולי לך תבדוק מאיפה בכלל הוא הגיע לפה. ומאיפה הגיע המחשבה אולי לא להקשיב לו. מאיפה הגיע לא להקשיב לו? איך אני בכלל יודע שזו שאני אקשיב לו או שלא? זה מאיפה הגיע. אז אני נכנס פה לבאג, אני לא יודע איך לחשוב שם בכלל. Okay. כאילו, אני לא יודע מה... ואז יש לך שתי אפשרות מה לעשות. או ללכת להרים את המשקולות הקטנות ולקוות שאולי לך כוח להרים את הגדולות, או לנסות להרים את הגדול, מה שיקרה, יקרה. עכשיו, מה יותר גדול מזה? יותר גדול מזה זה להגיד, מי אמר בכלל, רגע, מה אני בטוח? אני בטוח שאו שיש לי רצון או שאין לי רצון, זה אני בטוח. לא יודע מה אני רוצה, לא יודע למה אני רוצה, אני בטוח, אבל שאו שיש או שאין, נכון? אני יותר מסתכל בכלל, למה יש לי בכלל שאלה בגימוז? איזה מעניין, כאילו, למה אני שואל? זה בכלל, זה הרבה יותר חזק אצלי. למה אני שואל בכלל? למה אני מסתכל וכאילו... מה הטעם שסוכר? כי יש בזה איזה חיסרון. לא. כי אתה רוצה לדעת האמת. אבל זה כאילו... באמת, אני לא יודע מה זה. כי באופן יחסי אתה גם משועבד למשהו ואתה רוצה להבין אותו. הרצון הזה זה לא סתם, הרצון הזה מנהל אותך. בסדר. 24 שעות במה אתה מבצע פקודות שלו. זה שאני עבד של הרצונות שלי, זה כבר הבנתי. לא של הרצונות, של הרצון. של הרצון. של הרצון אחד, 24 שעות, זה לא מדי פעם. לא משנה, הוא ירצה משהו. תמיד הוא ירצה משהו. אם אנחנו כאילו עזוב, אתה יכול להסתכל על צורות, ואני יכול להסתכל בכלל שיש רצון. אני מסתכל כרגע שיש רצון, לא משנה לי הקו הצורות. הסתכלתי לו, תמיד יהיה לי איזה רצון להמשיך לחיות להמתין, משהו. רצון, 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 רצון. עכשיו השאלה, אם זה דיפולט, מה יש לי לעשות פה? השאלה מי החליט שזה יהיה דיפולט, זה השאלה. ואם זה לא דיפולט, למה אני לא רואה את זה? אז זה השאלה, לך תבדוק את זה. אתה לא חייב, אם אתה רוצה תבדוק. עכשיו אני חוזר ואומר עוד פעם, אוקיי? יש פה שני רבדים, יש את הרובד היומיומי, שאני חוזר ואומר לכולם, שזה השיחות החולין הכי בנאליות, אוקיי? אתה מתווכח עם מישהו על כל נושא שיש, פוליטיקה, פוסט בפייסבוק, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. הלך לך לאיבוד שני שקל ואתה מחפש אותה מתחת לספה, לא יודע, כל מיני דברים. אתה באמת זוכר להיצמד לאמת, רגע, מי אמר שבכלל זה כך? אולי אני חשבתי זה נפל וזה לא נפל, אולי זה פה, אולי נשאר, אתה באמת זוכר את זה? כאילו בדברים הכי יומיומיים, אל תטיל לי ספק בשכל ואל תטיל לי ספק בחושים. ביום שאתה מדבר עם בן אדם ואתה מביע את דעתך, אתה באמת זוכר שזה רק דעתך? אתה זוכר שאולי אתה טועה, אתה זוכר שאולי יש לזה הפך, אתה זוכר את זה? זה קודם כל הבסיס, אוקיי? אני זוכר שאני יכול, מה שאני רוצה כמעט עם לך. לא משנה, לא מדבר עליך. בגדול. אני מסביר בגדול, אוקיי? זה אחד, זה הבסיס. עכשיו, יש מצד שני את השאלה הכי אולטימטיבית בעולם. כך, דמיין נקודה אחת, דמיין לי אותה יש ואין באותו מקום באותו זמן, דבר והיפוכו. זה הכל, זה ההפך. ואם אתה אומר, תקשיב, אין לי מושג איך זה התחיל, אבל אני עכשיו אתן לך הרצאה שלמה על מה קרה אחרי שזה התחיל, כאילו כל הדת מתחילה, מה קרה אחרי שזה התחיל?
אחרי שזה התחיל, טוב, אז תקשיב, בראשית ברא לי שם את הארץ, ואז ככה וככה וככה, ואז... ומה היה שלוש דקות לפני כן? מה לפני כן? מה קרה? לא, זה מה לשיחנו, בראשית זה ב', למה זה ב', נכון? כי ב' זה סגור, התורה אתה יכול להסתכל רק קדימה, אסור להסתכל אחורה. אוקיי, אז אתה אומר לא, אנחנו נעשה הפוך, אני רוצה להסתכל רק אחורה, לא מעניתי מה קדימה. אבל כשאני מסתכל על יש והם ביחד, זה סגור. אז מה אמרו חכמים? מה אני יכול להסתכל על זה? מה אמרו חכמים? מי ששואל מה היה לפני ואחרי וזה, ראו לו שלא בא לעולם. למה ראו לו שלא בא לעולם? למה ראו לו שלא בא לעולם? למה? כי אם הוא ישאל, יכול להיות שהוא יגלה שהם טועים, ואז הוא ימרוד בהם. אז למה הוא תקשיב, אם אתה תשאל, יותר טוב שלא תחיה. יותר טוב שהיה שלא נולדת, למה? כי אם אתה תשאל את השאלות, יכול להיות שאתה תטיל ספק בשלטון שלהם. אוקיי. אתה מבין? כי גם הם לא שאלו, זה לא שהם שאלו ויודעים את התשובה ואומרים לך, אל תשאל, אנחנו יודעים יש שם במפלצת. גם הם לא שאלו, אז איך אתה יודע שראו לא? אולי טוב לא. אבל אתה לא שאלת, אתה יודע שאלת את השאלה? לא. אתה יודע את התשובה? לא. אז לפי מה החלטת שמי שישאל את השאלה זה כאילו בבעיה? אולי זה יותר טוב בכלל, מה אתה יודע? אבל הם לא שאלו את השאלה, לא קיבלו את התשובה, אמרו לך, אתה יודע, אבל זו שאלה שעדיף שלא תשאל. וכולם אותו דבר, כן? אין לי שם משהו. כן. אני הבנתי שהתשובה לכל הכל בסוף מסתכמת בזה שלא תהיה לי שאלה כתוצאה מההבנה שאין הבדל. בערך. שאין הבדל בין יש לאל לאל ויש. אם אתה תשאל, תקשיב, אם אתה תשאל מה היה לפני השכל שלך ואתה איכשהו תצליח לצאת ממנו נגיד, אוקיי? זה יביא אותך למצב שאחר כך כשאתה תהיה בשכל שלך והוא יחרפן אותך, נגיד לך, אתה יודע, כדאי או לא כדאי, כדאי או לא כדאי. אתה כאילו תזכור שגם כדאי ולא כדאי, זה לא בטוח שיש הבדל ביניהם בכלל. נגיד שהמוח שלך אומר לך, לעשות, לא לעשות, לעשות, לא לעשות, צריך, לא צריך, אני רוצה, אני לא רוצה. ואתה לא יודע לקבל תשובה. זה נראה שאנחנו לא זוכרים את זה ולא... ואתה משתגע, אתה אומר, אני לא יודע לעשות... רק בגלל זה היינו מחויבים, בגלל שאנחנו לא זוכרים את הראשון. את הראשון בשרשרת, כן, רק הוא אחראי להכל. וזה יצר לנו מחויבים, ולכן נהיה העולם, רק בגלל זה. תגיד לי, זה לא... רגע, אני מסביר עוד פעם, נגיד שביום יום, כן, קודם כל כן. עכשיו בוא נגיד שביום יום יש לך ספק לעשות או לא לעשות, לעבוד שעות נוספות או לא לעבוד, לבקש סליחה או לא לבקש סליחה, להתקשר או לא להתקשר. ואתה משתגע, ואתה לא יודע, ואת לעבור דירה לא לעבוד, אתה לא יודע מה לעשות. אם היית יודע, אם היית יודע שאפילו זה שאתה מבדיל, רגע, אפילו זה שאתה מבדיל בין להתקשר ללא להתקשר, גם זה לא בטוח נכון, לא להתקשר או להתקשר זה אותו דבר בכלל. אולי לעבור דירה ולא לעבור דירה זה בכלל אותו דבר. מה אתה יודע? אתה באמת יודע שלעבור דירה ולא לעבור דירה זה לא אותו דבר? אתה בטוח בזה? אתה אפילו לא בטוח שלעבור דירה ולא לעבור דירה זה שני דברים שונים, ואתה כבר מתלבט מה כדאי לעשות. מן עכשיו, זה נראה משוגע, אוקיי, אז מה? אמר, אבל אם פעם אחת היית יוצא מהשכל, והיית איכשהו מבין את זה, אז כשהשכל אומר לך, תקשיב, אתה יודע, מה כדאי, זה או זה? היית אומר, כאילו, בוא, בסדר, בוא נעשה לו טובה, נקשיב לו, אבל מצד האמת, אני אפילו לא בטוח שיש הבדל בין זה לזה בכלל. וכשהשכל אומר לך, אתה חייב להשיג את זה. אתה אומר, כן, אבל אני יודע שבכלל גם אני לא בטוח שיש הבדל בין זה לכי לאיפה שלו. אז תתאר לי אם תוכל את הדבר הזה, שאתה פותח את המקרר, אתה מסתכל, אתה לא בטוח שיש חלב ואין חלב באותו מקום, כאילו אתה בטוח שיש חלב... לא, לא, הכל עובד אותו דבר, הכל עובד אותו דבר. אבל כשאתה מסתכל לחלב, מה בעצם אתה... אז זה לפני החלב, זה לפני... בעיקרון, הכל אותו דבר. כמו עכשיו אתה הולך למקרר, יש חלב או אין חלב, בודק, יש או אין, בסדר? אותו דבר. חוץ מדבר אחד. שכל מחשבה שאתה כאילו חושב, אתה איכשהו חווה שאתה לא יודע אם היא נכונה או לא. אבל לא בקטע של, אבל אני אחדד, זה לא, זה כאילו בוא נגיד שזה תחושה, בוא נקרא את זה תחושה, שאתה לא יודע אם זה נכון או לא. המחשבה שלך, כל מחשבה, כאילו נגיד, אני הולך עכשיו לשם, זה גם מחשבה. אני עכשיו עולה במדרגות, זה מחשבה, אני אדליק את האור במדרגות, זה מחשבה. כל מחשבה שאתה חושב, יש לך תחושה שאתה לא באמת יודע, אבל זה, שאתה לא יודע אם היא נכונה או לא, אבל זה לא בקטע של אוקיי, אני לא בטוח שיש פה אור, שנייה, זה לא, אני חדד, זה לא בקטע שאני לא בטוח שיש אור, אני לא בטוח שאני עולה במדרגות, אולי אני לא עולה במדרגות, לא. זה הבנה. אני לא בטוח שיש הבדל בין עולה לכל דבר אחר, אני לא בטוח בכלום. כאילו, זה לא בקטע של, אני עולה, אני נגיד רוצה חלב, טוב, אני לא בטוח שאני רוצה. אני רוצה למצוא את הארנק, אני לא בטוח שאני רוצה למצוא את הארנק. לא בקטע כזה. אז אתה יכול לראות שזה משחק בעצם, אתה לא בטוח. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. המשחק הוא ככה. זה החוקים שלו? עוד פעם אני אסביר, לא, עוד פעם אני אסביר. אני מסביר עוד פעם. אני מנסה להסביר היבט מסוים, איך זה מרגיש בסוף, נניח, בסדר? נניח, זווית מסוימת, אוקיי? אז ככה, אז עכשיו אתה הולך לסופר ואתה מחפש להוציא את הארנק, אוקיי? עכשיו, אז יש פרספקטיבה שבה אתה זוכר שאתה גם לא בהכרח חייב עם תמצאת הארנק. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת לפעמים יש לך אותה, נגיד שהגעת לסוף, אומר לך, בסדר? נניח. ואז אתה פותח את התיק לחפש את הארנק.
ואז יש לך מחשבה שאומרת, אני רוצה למצוא ארנק. ואז לפעמים יש מחשבה שאומרת, לא חייב שתמצא ארנק, לפעמים אין את המחשבה הזאת, לפעמים יש מחשבה שאומרת, אני רוצה למצוא ארנק, ואין את ההפך באמת. לפעמים שאתה, כאילו לא, זה לא, כאילו מי שמגיע לסוף המרכאות, אז זה לא אומר שלפני שהוא פותח את התיק לחפש את הארנק, הוא באמת זוכר, טוב, אבל מבחינתי שלא יהיה ארנק. כאילו, הוא לפחות לא זוכר את זה באופן מודע, זה לא תמיד, אוקיי? לפעמים הוא זוכר את זה, לפעמים הוא לא זוכר את זה, אבל מה תמיד הוא כן זוכר? ואת הבנת מה שאמרתי לך לזכור, נגיד שמישהו מקלל אותך. ועכשיו, את צריכה לזכור, רגע, מי אמר שהוא התכוון? אולי לא שמעתי אותו נכון. עכשיו, כשתגיע לסוף, זה לא תמיד יהיה ככה. לפעמים מישהו יקלל אותך ואת תגיבי לו, כי ככה הבנתי, כי ככה זה וזהו. למרות שאני יודעת שיש גם את ה... למרות שאני יודעת שגם אולי הוא לא התכוון. לא, את לא יודעת את זה, את לא חושב אליהן, את לא יודעת את זה. הוא אמר והוא התכוון והבנתי וזהו, כמו מחויב לגמרי. אלא מה, שיש מחויב, אלא מה, שיש משהו אחר שמקיף את הכל שהוא תמיד שם. שזה הראשון. אני לא יודע כלום. אני לא יודע כלום, נמצא איתך 24 שנה. יש מקום שאני לא יודעת כלום, ואני לא יודעת כלום הזה, הוא תמיד נמצא שם. אין אפילו רגע אחד שהוא לא נמצא שם. יש מחשבה, כמו שיש מחשבה, אני יודעת שיש פה קיר, אני יודעת ששמעתי אותו, אני יודעת שהבנתי אותו, אני יודעת שראיתי, אני יודעת שהוא אמר לי, אני יודעת זה. יש את המחשבות האלה. ואז לפעמים יש מחשבה של אני יודעת שזה לא משנה, ואני יודעת שזה כן משנה, ואני יודעת שאני לא חייבת למצוא את הארנק, ואני יודעת שזה בסך הכל לא אמצא אותו. זה גם מחשבות. גם להגיד אני יודעת שאני לא חייבת למצוא את הארנק, גם זה המחשבה. אוקיי? אבל יש עוד מחשבה שקוראים לה לא יודעת כלום. המחשבה הזאת נמצאת איתך 24 שעות במקביל לכל שאר המחשבות. 24 שעות, לא 2% מהזמן, לא 93% מהזמן, 100% מהזמן, יש לך מחשבות, פלוס עוד מחשבה, לא יודעת כלום. יש לך תמיד את המחשבות, פלוס לא יודעת כלום. כן. שאליה, כשאתה מתחמך... רגע, חכי רגע, שנייה עוד פעם. כאילו, לא יודעת כלום. אז אני אומר עוד פעם, גם בן אדם שנגיד, הולך לו לאיבוד הארנק, והוא זוכר, והוא מחפש אותו, והוא זוכר, אני לא חייב למצוא את הארנק. אוקיי? זה סוג של פריבילגיה שיש לך אם הגעת לסוף. כי אם אתה באמת לא יודע כלום, אז עכשיו אתה כבר יותר קל לך לחשוב שזה גם לא משנה אם תמצא את הארנק או לא. כי אם אתה בא בגישה שאתה לא יודע כלום, אז עכשיו אם תמצא את הארנק או לא תמצא את הארנק, זה יותר קל לך להבין שאתה גם לא באמת חייב למצוא את הארנק. זה סוג של פריבילגיה. וזה דרך אגב, אחת הסיבות, שאני באופן, אני נגיד שמישהו, אומרים לי, הוא הגיע, הוא הבין. ולפעמים נגיד אומר, אני חושב שהוא לא הבין. למה אני חושב שהוא לא הבין על מישהו? כי אני אומר, אם באמת הוא היה מבין הכל ומגיע ללא יודע כלום, אז איך זה שאין לו שכל גמיש? כאילו, אחת הדרכים שלי לדעת על מישהו אם הוא הבין או לא הבין, זה לפי השכל הגמיש. אני אומר, רגע, הוא עכשיו נגיד נותן לי הרצאה. האם הוא באמת יכול לתת לי את אותו הרצאה הפוך? האם הוא יכול לתת כל מה שהוא אומר להגיד הפוך? אני אשאל אותו שאלה, יכול להביא לי את ההפך של זה? אם הוא לא יכול להביא את העבר והוא נתקע, אז המוח שלו לא גמיש. אם הוא באמת היה בחווה שהוא לא יודע כלום, כי הוא יצא מהשכל, אז איך זה שהוא לא מצליח להפוך לדברים בסיסיים? זה מבחינתי אינדיקטור. עכשיו יש כאלה אנשים שיגידו שמה שאני אומר זה לא נכון, אבל אני אומר שזה כן נכון. אני אומר שמבחינתי, בן אדם שבאמת הצליח להשתחרר מהמחויב הכי בסיסי שלו, והוא נמצא עם זה 24 שעות, לא יכול להיות שזה כבר מצד השכל, אוקיי? אבל לא יכול להיות שאחר כך ביום יום יהיה לו איזה מחויב והוא לא יכול להפוך אותו. למה אתה לא יכול להפוך אותו? אתה בכלל יצאת מה... אף תאמור 24 שעות ביום לזכור שזה שאתה בטוח שיש הבדל בין השלנו זה לא בטוח נכון. אז איך אתה... אז אם את זה אתה זוכר 24 שעות, המוח שלך אמור להיות 100% מהזמן גמיש. אמור להיות, בסדר? אמור, תיאורטית. אלא אם בחרת להיות... לא משנה, לא אלא אם כן בחרת. אמור להיות 24 שעות גמיש, אז איך יכול להיות שכשאני מביא לך איזה מחויב אתה לא מצליח למצוא לי את ההפך? למה אתה לא מוצא את ההפך? כאילו תמצא לי את ההפך. למה אתה לא, אם באמת הבנת את הכל, למה אתה לא מוצא את ההפך? מה שאתה אומר עכשיו, אז אני מסביר עוד פעם. כל מה שאמרת עכשיו זה גם מצד השכל. אבל להגיד הוא הבין או לא הבין זה גם מצד השכל. אתה יודע, כי אם אנחנו מחוץ לשכל, גם מה זה משנה אם הוא הבין או לא הבין, מה זה הבין או לא הבין. אז אני מסביר עוד פעם, אוקיי? אוקיי, עוד פעם. ביום יום יש את המצבים שאתה לוקח, נגיד לדוגמה, אתה הולך לאכול, ואתה אומר, אוקיי, גם אני לא אוכל זה בסדר. אוקיי, עכשיו זה לפעמים אתה זוכר, לפעמים אתה לא זוכר, וזה נגיד בסדר. אבל מה חייב שיהיה לך בכל מקרה 100% בזמן? חייב להיות לך את המקיף הכלי שאתה לא יודע כלום. שזה 100% מהזמן. מה זה אומר לא יודע כלום? מה זה נקרא לא לדעת כלום?
לא, מה זה אומר לדעת כלום? זה לא לדעת כלום. כלום. אין לך שאלה. בשום נושא, רגע, שנייה, לא לדעת כלום. לא יודע מה אתה מבלבל את המוח, אני מסביר לך. לא יודע כלום, זה לא יודע כלום. בשום נושא, בשום הקשר, בשום עניין, בשום היבט, בשום זווית, אתה גם נגיד שאתה לא יודע כלום, גם זה כבר יותר מדי. גם נגיד, אני לא יודע כלום. גם זה לא, גם אם אתה יודע שאתה לא יודע כלום, אתה עדיין יודע משהו. איזה עומקים יש עדיין שם, אחר כך, אחר כך? עכשיו, העומקים מתחברים מהרכבה של ההפכים, שאתה גם לא יודע כלום, אתה גם ההפך. אתה גם לא יודע כלום, אתה גם זה. אתה גם לא יודע כלום, אתה גם יודע. כל מיני וריאציות כבר מרכיבים לך, מדבר והיפוכו. אפשר להגיד שאין לך שום הנחת יסוד כאילו משען עליה? השאלה אם אתה חווה את זה. השאלה אם אתה באמת חווה... לא. כאילו, זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, ואתה מודע לזה ב-100%, ואתה עדיין חושב שאתה חולם. לא, אבל אז אתה לא באמת חולם. לא, הייתי מסיים את המשפט. יש מצב שאתה חולם, ואתה לא יודע שאתה בחלום. ומבחינתך זה אמיתי לגמרי. ויש מצב שאתה חולם, ואתה יודע שאתה חולם, אז זה לא אמיתי לגמרי. ויש מצב שזה שניהם ביחד, שאתה גם בטוח שאתה חולם, כאילו בטוח, זה כמו 100% שאתה חולם, כמו אתה ער. הוא נניח שאתה ער ואתה מדמיין משהו, אתה רק מתכן משהו ואתה יודע שזה רק תכנון. אז נגיד, אתה ער ב-100%, כאילו אתה לא חולם בכלל, ובו זמנית אתה חולם, ואתה חווה, ואתה מרגיש, והכל. זה כמו משוגע. בעיניך. לפי מה שאני הבנתי ממך, שאתה לא מבין. שאתה לא מחיים בין אותו כלל אחר. לא, רגע, לא, לא. זה גם מקום ש... מה אתה משוגע? זה גם מקום שאתה לא יודע כלום, שזה כאילו הלא חולם בכלל. לא יודע כלום, זה בעצם לא חולם בכלל. ובו זמנית אתה גם יודע, ועושה, והולך, ומה שזה לא יהיה. גם וגם. אבל מה זה לא יודע כלום? כלום כלום, שום כלום אתה לא יודע. לא רק שאתה לא יודע אם אתה רוצה את הארנק או לא, אתה גם לא יודע אפילו מה זה ארנק בכלל. מה ההבדל בין יש ארנק לאין ארנק? כאילו, מה זה אומר? אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע שאתה בסופר, אתה לא יודע כלום בכלל, שום דבר. שום דבר, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים, אתה לא יודע כלום. אתה אפילו לא יודע שאתה לא יודע, אתה לא יודע כלום. אתה מסביר שאתה יודע. אז איך בכל זאת, מתוך זה נוצר... מתוך הלא יודע גם היפה. לא, אבל זה לא שאתה אומר להשיג את כמו טופי שאתה לא יודע. ברור, זה מה שאמרת. אתה כאילו זה שובר הנחות יסוד, עד שאתה כאילו... אז בשכל שלך כרגע זה לא אפשרי. אתה אומר, אם הוא באמת לא יודע כלום, אז איך יכול להיות שהוא עושה? אני מבין שאתה לא מבין. איך הוא יכול לדעת? אוקיי, אבל שלא תדע כלום... אבל שלא תדע כלום, גם לא תהיה לך את השאלה איך יכול להיות מישהו שלא יודע כלום שעושה דברים. כי אתה מבדיל בין יש לאין, ואז אתה אומר, רגע, אז אם יש הבדל בין יש לאין, אז לא יודע כלום זה צד אחד, זה אין, ויודע זה יש. אז איך יכול להיות יש ואין בו זמנית? אבל כשלא תבדיל בין יש לאין, גם לא לך שאלה איך יכול להיות מישהו שלא יודע כלום שעושה דברים. ורק אז אתה באמת תדע למה הכל קיים, או כאילו כל הדברים האלה. רק אז. רק אז אתה באמת תדע. אז אתה יכול לדבר. איך אתה... זה גם שאלה. אוקיי, אתה. במה זה תלוי? מה תלוי מה? רק אז תדע. במה זה תלוי? מה זאת אומרת, במה תלוי רק אז תדע? במה תלויה ההבנה הזאת? אם תיקח... באמת, אבל במה היא תלויה? אני מסביר לך עכשיו, אני מסביר לך עכשיו. למה לא? הנה, אתה אומר לי, אני רוצה את התשובה באמת, אבל אל תגיד לי שזה תלוי בזה. לא, אני חדד את השאלה. יכול להיות שאחד שואל את השאלה וכן יבין משהו, ואחד שואל את השאלה ולא יבין. ומה ההבדל ביניהם? תלוי באיזה מציאות חיצוני. איזה שאלה היא שאלה? אני למשל, יותר קל לי להבין שאין הבדל בתחושה. לא יודע מה קל לך להבין. אמרתי לך על הנקודה, קח נקודה, יש ואין בו זמנית, נסה לדמיין את זה, נסה, וכשהמוח שלך יגיד אין אפשרות, שאל אותו למה אין אפשרות, אולי יש אפשרות, זה הכל. אם תצליח את זה, אמרתי לך, אבל אין אפשרות, לא יכול להיות שבאותו מקום, באותו זמן יש ואין. ומה תלויה ההצלחה הזו? עכשיו, אתה רוצה תשובה מוחלטת או יחסית? מוחלטת. מוחלטת, אין תשובה מוחלטת. יחסית תלוי ברצון שלך, בהתמדה, בנחישות, בטמטום, באומץ, בזה, תלוי בפרמטרים. ומזל, תלוי בפרמטרים. אני לא יודע שחליט. אבל אתה רוצה תשובה מוחלטת? אין שאלה באמת במה זה תלוי. כי יש אותך באומץ, מה תלוי אומץ? מה תלוי רצון? מה תלוי זה? אם פעם אחת אתה תצא מהשכל, אז הכל אתה תחשוב אחרת. יותר קל לי להרגיש שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אבל אתה לא מבין שזה כבר לא כל כך משהו. בדיוק, נגיד, אין הבדל, יש הבדל, יש הבדל, אין הבדל, כל מיני סיסמאות. כי גם להגיד אין הבדל, גם זה מחשבה. גם להגיד יש הבדל, גם זה מחשבה. זה כל מחשבות. אז כל התכנונים שאלוהים שכח, מניעה עבד, זה הכל מצד השכל. בלא יודע, הוא לא תכנן שום דבר. עוד פעם אתה מגדיר. זה נראה לי, ככה.
לא, מה אתה יודע מה קורה בעין שכל? אולי בעין שכל יש את הכל בו זמנית. זה גם שכח וגם רצה וגם לא שכח וגם זה וגם זה, הכל ביחד. אני עוד פעם מבדיל. הלאה, שאלות על זה? ואם עכשיו אני עושה עבודה לדוגמה, ואני שואל את עצמי, איך אני יודע? כן. כאילו מתחיל, איך אני יודע, לפי החופשים, לפי המטלי... לא, אל תעשה את זה. לך למשהו ספציפי שאמרתי לך. אל תתחיל עוד פעם את המסלול מחדש. תעשה משהו ספציפי שאמרתי לך. איך אני יודע שיש את זה? איך אני יודע שיש את זה? לא, תשאל את עצמך. אתה רוצה ללכת, איך... מה, אני חושב איך אתה יודע? אני חושב שאתה לא יודע, שאתה סתם ממציא. כשהמוח אמר... אתה צריך לראות שזה נכון, לא אני. אולי כאן. זאת אומרת, לפי מה אני יודע, שאו שיש פה פיל או שאין פה פיל, איך אני יודע שאו שיש או שאין, איך אני יודע את זה? החושים אומרים לך שיש או שאין, אבל השכל אומר לך שאו שיש או שאין. איך אתה יודע? שאו שיש או שאין, איך אתה יודע את זה? לפי מה שאני מחליט. לפי מה שכאילו זה... איך החלטת שאו שיש או שאין? אז יגיע הזמן שתדע. אתה יודע שמשהו, אני לא יודע. איך אני יכול לעשות מה שאני לא יודע? רגע, אני לא יודעת אם זה קשור, כאילו, למה שדיברנו, אבל ההבדל בין יש לאין מבוסס על אמונה. אם היית, אם את תראי שהוא לא מחויב, זה אומר שהוא מבוסס רק על אמונה. אם את חושבת שהוא מחויב, אז הוא האמת. אין פה מה אמונה, זה לא אמונה, זה אמת, זה באמת יש הבדל, או שיש או שאין. אבל אם את תראי שגם להגיד או שיש או שאין, גם זה לא בטוח נכון, אז זה מבוסס על אמונה. אפשר לשאול אותי? כן. או אם האדם, נגיד, חוקר או שיש או שאין. אוקיי. הוא באמת מסופק, אז גם יוצא מהמציאות. כל התנועה שלי, כל הרצון שלי, כל הכל... אם אדם חוקר או שיש או שאין, אז... לא, אם האדם מסופק באמת, או שיש או... מסופק הכוונה מסתפק? לא, בלי להגיד אם יש הבדל או לא. מה הכוונה מסופק? בספק? כן, או שיש או שאין. אני לא יודע אם... כאילו בספר עצמו. זה לא נכון, אני הבנתי אותך, אבל זה לא נכון. אם אדם לא יודע אם יש או אין, אז כשהוא חושב שיש, יש לו את החיסרון של מצבים שיש, וכשהוא חושב שאין, יש לו את החיסרון של מצבים שאין. כן, אבל לא במציאות, לא במציאות. למדוגמה. אני מסביר לך. אני מסביר לך, תקשיב את התשובה. אם בן אדם אומר, אני לא יודע אם יש או אין, אז זה אמת שהוא לא במציאות שלנו. זה אמת, אז זה במציאות שלנו, הוא לא יכול להיות, הוא לא יודע אם יש או אין, אז הוא לא במציאות, זה אמת. שמי שלא יודע אם יש או אין, אז הוא לא במציאות שלנו. אלא מה, ואז מה קורה? ואז הוא עובר למציאות חדשה, שבה זה נקרא מציאות של ספק. יש עוד מציאות, נכון שהוא לא מציאות שלנו, זה נכון, יש עוד מציאות נוספת שנבראת לכבודו, שקוראים לו מציאות הספק. שבה הוא לא יודע אם יש או אין, ואז כשהמוח שלו אומר לו יש, אז הוא חווה את החסרונות של היש, שהוא אומר אין, הוא חווה את החסרונות של אין, זה הכל, שהוא אומר לא יודע, הוא חווה את החסרונות של לא יודע. לא יודע, אבל... למרות שתקשיב, להגיד אני לא יודע אם יש או אין, זה גם... אבל הוא לא יודע שיש חסרון. זה לא אמת, מה שאתה אומר. להגיד אני לא יודע אם יש או אין, זה בעצם להגיד, זה להגיד אני בטוח שאין לי ידיעה אם יש או אין. גם את זה אין לי, אני כל הזמן ספק. אז תחליט, אז תחליט, הוא לא יודע אם יש או אין, מה הוא חושב בראש, אני לא יודע אם יש או אין? כן. זה בעצם, אני לא יודע. כל התחומים, כל התחומים לא יודע. אבל אתה צודק, אם בן אדם אומר אני לא יודע אם יש או אין, ואני גם לא יודע אם יש לי שאלה כזאת או לא, כי אני לא בטוח שיש הבדל בין יש לי, אז באמת אין שום בעיה. אני יש דבר אחד, שההוא שיש לו ספק, לא שאלתי את השאלה. תקשיב רגע, ההוא שיש לו ספק, אם יש או אין, יש משהו שהוא יודע או לא, זה השאלה. אז אתה ספק מול ודאות. זה מה שאמרתי לו עכשיו, ואני הבאתי לו את הדבר, כי הוא בוודאות שיש לו ספק. עכשיו תקשיב, בן אדם שלא יודע אם יש או אין, יש משהו שהוא כן יודע? לא. אז למה הוא לא יודע אם יש או אין? איך הוא יודע בכלל שיש אפשרות של יש או אין? אז למה אתה אומר שהוא לא יודע? הוא לא יודע כלום. מישהו שלא יודע כלום יכול להיות בספק אם יש או אין. בשביל להיות בספק אם יש או אין, צריך לדעת משהו, צריך לדעת שיש, צריך לדעת שאין, צריך לדעת שאתה לא יודע אם יש או אין. אתה מגדיר מישהו שהוא יודע משהו, ואז אתה אומר, אבל הוא לא יודע. מישהו שלא יודע אם יש או אין, זה אומר שהוא יודע שיש הבדל בין יש לאין. אתה צריך לדעת שיש לך את החלופות האלה. אתה מתאר בן אדם. אנחנו דיברנו קודם. לא יודע מה דיברנו, לא יודע, לא דיברנו כלום. סתם, בוא נגע מישהו. אתה עכשיו, מה אתה מדבר? אני לא יודע אם יש או אין, נגיד. אני לא יודע אם יש, או שיש או שאין, אני לא יודע, או יש או אין. נגיד אם אני אהיה בשכל הזה. כן. גם איפה אני מחר...
אז גם יוצא מהמציאות. אני אשאל לך שאלה אחת. חזרון, בסוף, הכל נכון, בסוף, אתה יודע משהו או לא, זה השאלה שלי. אתה יודע, יש משהו שידוע לך? משהו אתה יודע, כן או לא, זה השאלה. אתה יודע מה זה יש, מה זה... לא אכפת לי, משהו אתה יודע, לא יודע, אתה יודע משהו או לא. הכל. יש משהו שאתה יודע או לא? אם לא, אז מה שאני הולך להגיד, אני לא יודע אם יש או אין. אתה גם יכול להגיד, אני לא יודע מה אני יכול בצהריים, כאילו, זה גם נכון באותו מידה. לא, אבל מה זה שאתה אומר, בסוף אתה יודע משהו או לא, מה המשפט הזה, מה המשמעות שלו? כי זה אני יכול להגיד גם ביחס לאין הבדל בין איש לאין, עכשיו אני יכול להגיד. הוא יודע משהו או לא, זה לא תלוי. לא, אז התשובה היא שהוא לא יודע כלום. מה? הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום. אבל השאלה היא, אז אני אומר, לא יודע כלום, יכול להיות גם בן אדם באמת שהוא לא יודע אם יש או אין, גם אם באמת לא מבחין בין איש לאין, הוא לא יודע אם יש או אין, באור, בספק, גם שם יכול להיות שהוא לא יודע כלום. אם באמת הוא אומר, אני לא יודע אם יש או אין, אז הוא יודע משהו, הוא יודע להבדיל בין יש לאן. הוא יודע להבדיל בין יש לאן. לא, אם יש מחשבה זה כלום. הוא יודע להבדיל בין יש לאן. הוא יודע להבדיל זה, הוא יודע להבדיל. אם לא, אז מה זאת אומרת, הוא שואל אם יש או אין? מה זה אומר יש או אין?